ערב טוב. תמיד זה עונג וכבוד לבוא לכאן, לפתח תקווה. ברוך השם. אנחנו נמצאים בין פרשת וירא לפרשת בו. פרשות בתורה שמתארות את עשרת המכות. מאורע שלא היה כדוגמתו בעולם. מלבד מעמד הר סיני, שזה היה נס אדיר, שהקדוש ברוך הוא דיבר עם מיליוני אנשים, שלא היה מעולם כזה דבר, עשרת המכות הראו לכל העולם. הקדוש ברוך הוא דאג שכולם גם יראו את זה, כך הדרש אומר, שמי שולט בטבע, מי מעל הטבע, מי מחליט, מי יכול לשנות בשנייה את כל סדרי הבריאה, והוא עשה את זה בצורה כזאת, שאומנם בהתחלה המצרים ניסו להתנגד ולהגיד שזה טבע, כמו שאתם יודעים היום, מגפה, מסכות, וירוס, כל מיני סיפורים. בסופו של דבר, החרטומים אמרו לפרו אצבע אלוקימי, על הכינים, אנחנו לא יכולים בכישופים להילחם במשה. זה בדבר מאוד מעניין, כי באמת הקדוש ברוך הוא שולח את משה רבנו למצרים, והוא אומר לו לזרוק את המקל, והמקל נפח לנחש, והבאים הילדים המצרים הטמאים, עובדי אלילים, ארורים, זורקים את המקלות שלהם, והמקלות שלהם נפחים לנחשים. זאת אומרת, תראו איזה כוחות טומאה היו בעולם. למיטב ידיעתי, אין היום גויים, עובדי אלילים, כל מיני מקשפים למיניהם, שיכולים לזרוק נחש על הרצפה, מקל והוא נפח לנחש. אם היה כזה דבר, כבר היינו רואים את זה ביוטיוב 100,000 פעם, מיליון פעם. כנראה שאין. אז זאת אומרת, זה הקדוש ברוך הוא מספר בתורה. זה לא עכשיו מישהו בא סיפר סיפורים. הסבא, הבבא, הוא, המקובל, הקים משותקים. אתם יודעים, מכירים, יש הרבה סיפורים בכל מיני דתות, שבדרך כלל רובם בלוף אחד גדול. אבל פעם אני שאלתי את הרב שלי בישיבה, לפני 25 שנה, אמרתי לו, תגיד, כבוד הרב, מספרים על איזה צדיק שהוא הצמיח אגם, שהקים משותקים, שהשקע מאות אנשים מבקבוק אחד. מה זה הדברים האלה? אנחנו אמורים להאמין להם? אמין, דברים שכתובים בתורה, ניסים שכתובים בתורה, בסדר, אי אפשר לערער. זה הקדוש ברוך הוא לא חלילה, לא ישקר. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. אז בזה אנחנו יודעים, לא מאמינים, יודעים בוודאות שהכל אמת, כל מילה בתורה. אבל שמספרים על איזה צדיק גדול, כל מיני סיפורים. אני אמור להאמין? אז הוא אמר לי, אם זה היה או לא היה, לעולם לא נדע. אבל צריכים להאמין שיכול להיות שיקרו כאלה דברים אצל כאלה אנשים. מישהו אחר אמר לי, תשמע, אם זה היה או לא, אני לא יודע, אבל עליי ועליך לא מספרים כאלה סיפורים. אז אם מספרים על הבבא א' או על הבבא ב' כאלה סיפורים, מה, יש דברים בגו. כנראה שהוא מישהו חשוב, כי לא, על כל מיני ליצנים פה בפוליטיקה לא מספרים שהם מקימים משותקים, נכון? הם כבר מרבים משותקים בעולם. אז מבינים שעל אדם מסוים שמספרים עליו סיפורים, ולפעמים יש גם מאות עדים לסיפורים. זה העניין. למשל רב בן ציון אבא שאול זצ"ל, יש מעשה שמספרים אותו עשרות רבות של תלמידיו שהיו באותו יום. שהייתה חתונה, כמדומני בירושלים, והחתן נפטר באמצע החופה. נפל ומת. ומה, מנסים לחיות אותו, שום דבר לא עזר. בסוף חכם בן ציון אמר לכולם לצאת מהאולם, עמדו בדלת, לא יישאר באולם, והוא התחיל ללחוש לו דברים באוזן במשך כמה דקות, ופתאום הוא חזר לחיים. זה ראו הרבה אנשים שסיפרו, שהיו באותה חתונה. להגיד שכולם עשו קונספירציה וכולם סיפרו את אותו בלוף, לא מסתבר. אתם מבינים מה? שדבר שהיה בנוכחות מאות עדים וכולם מעידים על זה, חזק וברוך. אז לא, זה לא מסתבר. אבל עוד פעם, הסיפורים האלה הם לא עיקר היהדות, שלא לטעות. הרמב״ם אומר, הסיבה שאנחנו מאמינים במשה רבנו, בגלל שהקדוש ברוך הוא המליך אותו ונתן לו תורה לעינינו ודיבר איתו ואמר לו, אחרי שאני אדבר איתך בהר סיני, כולם יאמינו בך לעולם. לא בגלל הניסים שמשה עושה.
חלילה להאמין שאנחנו מאמינים במשה רבנו בגלל שהוא זרק את המקל והוא נהיה לנחש או שהוא פתח את הים. מי שמאמין בצדיק בגלל שהוא מסוגל לעשות ניסים וישורות, אין שוטה יותר ממנו. זה שלצדיק יש יותר כוחות וסייעתא דשמיא לעשות ניסים, בסדר, הקדוש ברוך הוא רוצה לייקר את התורה בעיני העם. לכן שבא צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא בעל כורחו מקיים. מה זה בעל כורחו? לפעמים הוא מסכים, לפעמים אין לו ברירה, הוא פשוט עושה את זה כדי ששמו של הצדיק יישאר יקר בעיני העם. למשל, יש משל על איזה מלך ומלכה, הם ישבו בארמון למעלה, קומה שנייה במרפסת. ובא איזה אחד עם סלסלה של פירות, שכתף מהיער שלו, והגיע לשער של הארמון, והיה שם חייל מהודר מאוד, מדים יפים, כובע פרווה, כזו בגדים מרשימים עם זהב, הוא נראה כמו מלך החייל. הוא סך הכל חייל, מה? עכשיו השוטה העם הארץ הזה, הוא בחיים לא רואה איך המלך נראה. הוא בא עד לארמון לבקש מהמלך מחילה על איזה משפט שהיה לו, והוא עומד להסתבך, אז הוא כתב מכתב חרטה, והמלך מלמעלה רואה איך הוא בא ומנשק את הרגליים של החייל, משתחווה לו, הנה בשבילך אדוני המלך. אז המלכה התעצבנה, מה? קורא לחייל העלוב הזה המלך? אנחנו יושבים פה ורואים את זה? תוציא אותו להורג. כנראה הייתה אי זבל אשתו. איזה שם נתנו לה, אי זבל. שומעים? אז כנראה שהיא הייתה אשת קורח, מחרחרת ריב. אבל המלך היה שקול, אמר לה, להפך אשתי, צריכים לתת ליהודי הזה את מבוקשו. זה שהוא בא לחייל בחושבו שזה המלך, נו, אז הוא טיפש. מה נעשה, נעניש בן אדם שהוא טיפש? אבל מה מסתתר מאחרי זה? הכוונה היא שהוא בא ומשתחווה ובוכה ומנשק את הרגליים של המלך ומביא לו פירות. אני חייב לקיים את מבוקשו, כי הוא בבית שלו חושב, אני עשיתי מחווה גדולה למלך. אם עכשיו אני לא יענה לו בביטול התביעה או משהו כזה, מה הוא יגיד? איזה מלך אכזר, באתי, השתחוויתי, נשיקתי לו את הרגליים, הבאתי לו פירות, והוא לא מוכר. הוא לא יודע שהוא דיבר עם המשרת, הבנתם? אז לפעמים בן אדם בא לאיזה רב, תכלס הרב הזה הוא לא כזה גדול, זה לא בבא סאלי, כן, או בן איש חי, שיכול לבטל ממנו גזרות. אבל מה? כיוון שהוא כבר ברך אותו, שאמר אני גוזר, שתתרפא, או שתיקחה, או שתשתחרר, או כל מיני דברים. עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, אם אני לא אקיים את זה, מה הוא יגיד? הרבנים לא שווים גרוש. מאידך גיסא, אפשר להגיד בדיוק את ההפך. לפעמים בגלל שבאים לאדם מושחד ומזויף, והוא נותן לך ברכה, דווקא בגלל זה אתה לא מתרפא. מי יכול להביא לי ראייה מהתורה? בלעם לא מדויק. יש ראייה הרבה יותר טובה. מה? לבן ובטואל עם רבקה. התחילו לברך אותה שתהיה לרבבות ואלפי רבבה וכו'. אז הגמרא אומרת שרבקה הייתה עקרה בגלל הברכות שלהם. שלא יגידו שהעובדי אלילים, הרוצחים, העלובים האלה, בזכותם יחדים. זאת אומרת, הברכה שלהם הייתה באוכרנו. בלעם בא לקלל, נמצא מברך. הם באו לברך, נמצאו מקללים. יש מציאות כזאת. בסופו של דבר, העצה שלי אליכם... מכוח הברכה שלנו, אז היא הייתה הכרה ואז היא תעשה. תמיד אפשר להגיד, יכולים להגיד. מה, הברכה שלהם? איזה ברכה? ברכה שמישהו נותן לך ואחרי 20 שנה עוד לא קרה כלום, זה ברכה? שני סתירות אין לו, איזה מין ברכה זאת? ברכה רוצים תוצאות בשטח, חודש, חודשיים, חצי שנה, משהו שיהיה קשר. עכשיו בא איזה אחד נותן ברכה למישהו, אני מברך אותך שיהיה לך זרע של קיימה, וזה בינתיים 20 שנה אין לו ילדים. אחרי 20 שנה היה לו ילדים, אחרי טיפולים נולדו לו תאומים, ראית? הברכה עבדה.
כן, אז זה קצת תמוע. יש דרך אגב מקרים כאלה שאנשים באו למישהו, אמר, תתפלל עליי כבוד הרב. והרב עכשיו ועמד והתפלל, אבל בינתיים הוא הלך לעוד 10. תתפלל עליי, אם תתפללו עליי, אני בעזרת השם אתן תרומה גדולה לישיבה. פתאום נהיה לו נס, אחרי שנים שלא היה לו ילדים, נולד לו איזה ילד או שניים, אז הרב אומר לו, הנה, התפללנו עליך 5 שנים, ברוך השם זה עזר, כל הישיבה התפללה. אומר, כן, אבל איפה אני יודע שזה אתם? אולי זה הישיבה הזאת, אולי זה הרב הזה, אני ביקשתי מ-20. מה עושים עכשיו מבחינה הלכתית? תכלס, אם הוא רוצה באמת להיות נקי בשמה, הוא צריך לתת לכל ה-20, כי אחד מהם, בזכות התפילות שלו, הוא נושא. כיוון שאי אפשר לדעת, ואם לא תיתן לאף אחד, אז אתה נמצא שאתה כפוי טובה. יש דברים בחיים שאם בן אדם לא משלם לזה שעשה לו חסד, הוא הורס את הברכה. למשל שידוכים. חבר שלך שידך לך משהו, ואתה לא נותן מתנה לשטחן. נגיד שזה שטחן שלא רוצה כסף. היום שטחנים מצאו אחלה דרך להתפרסם. דמי רישום, 1,000 איש, דספרט, נואשים, מחפשים להתחתן ולא מוצאים זיווג. כל אחד נותן, אני לא יודע, 200-300 שקל דמי רישום. והוא אוסף את הניירות ובינתיים שום דבר. זה מזכיר לי איזה סיפור. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. שזה אחד לא הצליח למצוא זיווג. אתמול היה לי מקרה כזה, בחור בן 45, התקשר אליי, מזל שהרמתי את הטלפון. אם לא הייתי מרים את הטלפון, היום הוא כבר לא היה בחיים. אם הייתם שומעים איזה צריכות, הוא היה בוכה וצועק, צועק, צועק. עכשיו גם הטלפון שלו, איכות של עזה. אי אפשר להבין מה אומר. הטלפון נהיה עמום. לא מבין מילה, אי אפשר לשמוע. רק שומע צעקות ובכיות. אבל לא דקה שתיים, 30-40 דקות. וכל רגע הוא צועק, מתי יעזרו לי שאני אתאבד? אני הורג את עצמי, זהו. הייתי צריך לשכנע אותו, להרגיע אותו ולחזק אותו, שלא יערוק את עצמו. הוא ממש קרוב. לפי הזעקות שהוא זעק, ברור לי שאם לא הייתי מרים את הטלפון, הוא היה הורג את עצמו. ברור לי, אני אומר לכם באמונה מלאה. על מה הוא רצה כבר, הגיע למציאות כזאת שהוא כבר לא יכול יותר להיות רווק, לא יכול, השתגע כבר. זה אחד הכללות של הדור, כל כך הרבה אלפי רווקים ורווקות. אז זה מזכיר לי סיפור, אמנם זה מקרה עצוב, אבל אני אספר לכם מה שקרום לכם קצת לחייך. בא איזה אחד, אמרו לו, יש סוכנות לשטחנות, רחוב כך וכך, תיכנס. הוא הגיע, נכנס בדלת, רואה פקידה, דלפק. שלום, שמעתי שאתם סוכנות לשידוכים, נכון? טוב, אני רוצה באמת שתעזרו לי. אומר, אין בעיה, תמלא בבקשה את השאלון. הוא רואה שאלון וזה, ממלא את השם, פרטים, נותן לה, אומר, טוב, אדוני, מה אתה מעדיף? מגיל 20 עד 30 או מגיל 30 עד 40? הוא בשנות ה-30. אתה רוצה בחורה צעירה או שאתה רוצה מישהי קרוב לגיל שלך? 20 עד 30, כנס בדלת הלבנה. יש דלת לבנה, דלת חומה. כנס פה. נכנס, רואה עוד פקידה. עם דלפק. שלום, אני בקשר לשידוך. מה אתה רוצה, ספרדיה או אשכנזיה? נגיד שהוא אשכנזי, רוצה אשכנזיה. טוב, כנס בדלת הכתומה. יש כתום, יש דלת שחורה. כנס בכתום. נכנס, רואה עוד פעם מזכירה. שלום, אני בקשר לשידוך. טוב, תגיד, אתה רוצה ישראלית או אמריקאית? אמריקאית. כנס בדלת הצהובה. נכנס, יצא לרחוב. אנשים הולכים במדרכה. אומר, מה זה? זה אמריקה פה? אמריקאית? זה עזה פה. עצבני עכשיו, אתם יודעים, בארץ לא צריך הרבה כדי לעצבן את הבן אדם. מספיק שפית השנייה ולא התחלת לנסוע שהרמזור התחלף לירוק, דמך בראשך. אתה מסוגל לקבל כדור. אם קיבלת 20 צפצופים, יצאת בזול. תגיד תהילים, מי שמרח, השתבח שמך, נשמת כל חי. על מה נשמת כל חי? שרק צפצפו ולא ירו בי.
קיצור, יוצא לרחוב, עכשיו עצבני, הוא רץ מהר מסביב, נכנס למזכירה הראשונה, תגידי, מה זה פה? נכנסתי פה ונכנסתי פה, בסוף הוצאתם אותי לרחוב? אומרת לו, תשמע, אדוני, אל תכעס, אני באמת מבקשת מחילה. בחורות אין לנו, אבל איך הסרוויס? לא, אין לנו אחלה שירות. יש כאלה, יש נותנים שירות, אבל אין מוצר. יש כאלה, יש להם מוצר, אבל אין סרוויס. החוכמה שיהיה מוצר וגם סרוויס. אין לנו בחורות, אבל איך הסרוויס? נכון, תראה איך אנחנו מזכירות, דלת כזו, דלת מסודרים, אורגנים. הכל יש. חוץ מבחורות. שם ילחם. טוב, בקיצור, רבותיי, אז אנחנו בין פרשת והערה לפרשת בו, ואנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא שולח את משה לדבר את פרעה, הוא אומר לו, אנשים שמבקשים את נפשך, איך אומרים? ירדו מגדלותם. למה? איבדו את כל הכסף שלהם. היו שני שמאלנים, אנשי מרץ, קראו להם דתן ואבירם. שומעים? הקדוש ברוך הוא אומר, הנה היה בחירות, מרץ, התגדל והתקדש מרבה עליהם. אז אלה, איך אומרים? פשטו רגל. האידיאולוגיה השמאלנית הקיצונית, בוגדים בעם ישראל, נמחקו סוף סוף. אחרי עשרות שנים של סבל שהם גרמו לעם ישראל. אז אותו דבר היה כבר, אותו נגלה היה, בזמן משה רבנו היה שני שמאלנים, שומעים? משה בא, רואה מצרי מרביץ ליהודי. יהודי כשר, רואה עכשיו איזה גוי אכזר מרביץ ליהודי, עומד להרוג אותו ועובר ככה, כאילו לא קרה כלום. זה ערב רב זה. יהודי אמיתי יכול כזה דבר לעשות. אני נגיד שהוא פוחד להתעמת עם הגוי, נגיד שזה גוי אלים, לא יודע, אולי יש לו נשק. מיד מתקשר לפחות למשטרה, משהו. תאר לך שהולך, הורגים יהודי פה. מה זה ענייני? מה זה ענייני? באמריקה, אל תתפלא. יכולים עכשיו איזה כמה רוצחים, אנסים, לתקוף בחורה בסאבווי, וכולם יושבים כאילו לא קרה כלום. כל אחד עושה את עצמו לא רואה. חלאות המין האנושי. לא אכפת להם. שיהרגו אותה, שיאנסו אותה, מה אכפת לנו? בעיקר תן לה... לרדת בתחנה הבאה וללכת. כשרואים מישהו שוכב ועומד למות ברחוב בתאונה, מקרה הטוב התקשרו לאמבולנס, 911, זהו. יש כאלה לא ירדו, לא ייכנסו ללחץ, שעדישים, מיליונים, ככה. אין הרבה ערך שם. אני שנחתתי באמריקה, זה היה ספטמבר שנת 89. רובכם עוד לא נולדתם עד אז. 33 שנה, זה היה קצת לפני ראש השנה וכיפור. זה שאסף אותי, זה היה אח של חבר של אבא שלי. עליהם השלום, כל השלושה. הוא עשה לי טובה גדולה, כמובן הכל מת השם. אח שלו דיבר איתו, והוא לא היה לו ילדים, אז היה לו הרבה זמן פנו. הוא חיפש מישהו שיניעים את זמנו. אמר, יאללה, תבוא. באתי אליו, גרתי אצלו איזה חודשיים פלוס. וככה התחלתי. ביום שהוא אסף אותי מהשדה תעופה, המשפט הראשון שהוא אמר לי, אם אתה רואה פה מישהו שוכב גוסס ברחוב, תמשיך לנסוע. שלא תרד מהאוטו ותיגע בו. עכשיו אני ישראלי, סיימתי צבא, עם קצת ערכים, כן, קצת ערכים היה לי. מי יכול לראות בן אדם גוסס ולהמשיך לנסוע? קיבלתי שוק. זה היה Welcome to America. עכשיו, איך זה יכול להיות כזה דבר? אומר לי, חביבי, ככה, אם אתה תרד ותיגע בו, הוא יתבע אותך על מיליונים, יקחו לך את כל מה שיש לך. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, ככה פה אנשים חלאות. אתה תבוא, תנסה להציל את חייו, הוא ישלח לך תביעה ל$10 מיליון. על זה שעשית אותו משותק. הוא יאשים אותך. מי אמר לך להזיז אותו? בגלל שהזזת אותו, התנתק לו עמוד השדרה. ברוך השם, מאז שינו את החוק. אפילו הגויים הבינו את מה שהתורה כבר אמרה, שמי שבא להציל ונמצא מקלקל, פטור מן הדין. דוגמה, יש שריפה עכשיו, אצל אחד השכנים. כולם נרתמים לבוא לכבות השריפה, מביאים דליים, צינורות, מה שרק אפשר.
שכנים נכנסים, מנסים לחבות, להציל חיים, להציל רכוש. מה עכשיו קרה? תוך כדי שאתה בלחץ, עובד שם שעה כדי לחבות את האש שלא יישרף הבית, הרגע שלך הפילה איזה קד מאיטליה, איזה אנטיקה שווה מיליון שקל, לא יודע מה. נפל ונשבר. בגלל שבאת לחבות. בא בעל הבית, אומר, וואי, מה עשית? כל השריפה זה לא נזק של הקד הזה. היה כבר עדיף שישרף כל החדר. אתה יודע מה עשית? הקד הזה הבאתי אותו עבודת יד, אנטיקה מאיטליה, מיליון שקל עלה לי. אני מצטער, אני חייב לתבוע אותך. אני לוקח אותו לדין תורה. הבית דין מעיפים אותו מהמדרגות. עוף מפה כפוי טובה. מה? הוא עשה לי מיליון שקל נזק. הוא בא לנסות להציל לך את הבית. אתה תובע אותו? הוא פטור מן הדין. למה התורה אמרה שהוא פטור? כי אם לא ככה, אף אחד לא ירצה לבוא להציל. תמות, תשרף. מה, אני צריך לשלם לך עכשיו מיליונים? אני בא לעזור לך, אתה תובע אותי? לא ייתכן כזה דבר. אז התורה אמרה פטור מן הדין. זה לקח לגויים בניו יורק זמן להבין את זה. גם בארץ אני חושב שיש כזה חוק, חוק אזרחי, שאם מישהו בא להציל, אי אפשר יהיה לתבוע אותו. דרך אגב, הרב זילברשטיין סיפר שהוא היה בבית חולים, ומישהו אמר לו, אני משאיר פה את התיק עם ציוד צילום, על, על הכיסא, לידו. אני הולך לשירותים וחוזר, שים עין. עכשיו, לתיק היה חגורה שתולים על הכתף, והיא הייתה על הרצפה. פתאום אמרו בקריזה, דוקטור פלוני, מקרה חירום בחדר כך וכך, להגיע מיד. מישהו התחיל, קיבל איזה סטרוק, התקפה, קוראים מהר לרופא, אז פתאום הרופא התחיל לרוץ, ספרינט. תוך כדי שהרופא ראה, הרצועה הזאת נתקעה לו ברגל, והתיק אף כמה מטרים נפל על הרצפה, ומצלמה של $1,000 נשברה. כשחזר הבן אדם מהשירותים, הוא רואה את הרב, אומר, מה זה? אומר איזה מישהו, רץ, היה מקרה חירום, והוא משך את זה ונפל. תגיד מי זה? אומר, לא אומר לך. אומר לו, למה? אומר, אסור לי, מהתורה אסור לי להגיד לך. כי אתה תתבע אותו, והוא פטור מהתורה. אני לא אשתף פעולה עם אחד שעושה נגד התורה. תגיד לי מה, איזה? לא אומר לך. בשביל מה אתה רוצה לדעת מי הוא? כדי ללכת לבוא ולהתלונן אליו. הוא מציל חיים, הוא רץ לאחד החדרים. אין לך שום תביעה נגדו מהתורה. הבנתם? היגיון, צריך היגיון בחיים. טוב, anyway, אז בכל מקרה, משה עכשיו בא, והקדוש ברוך הוא שולח אותו לעשות ניסים במצרים. קצת תמוע. אם אתה רואה שכל ילד עובד אלילים, מסוגל לעשות ניסים, אתה בא להפחיד אותי עם ניסים? מבינים מה אני אומר או לא? זה קצת נראה מוזר, לא? אם עכשיו דוגמה, יש לוליין שעושה סלטות בקרקס, מסוגל לעשות דברים מדהימים, ובא מישהו אחר להרשים אותו עם התרגילים שהוא עושה. צחקו, יגיד, מה זה זה? אני עושה פי שתיים יותר ממך. מוזר. מה העניין? הרי הרמב״ם אומר שאם בא נביא ואומר נבואה, אין אומרים לו, תעשה לנו ניסים, תוכיח שאתה איש אלוקים. אלא מחכים עד שמגיע זמן הנבואה, אם זו הייתה נבואה טובה, חייבת לו. שמגיע הזמן, היא לא התגשמה, זה נביא ש... מה עושים לו? מוציאים אותו להורג. אבל אם הוא אמר נבואה רעה, והגיע הזמן והיא לא התגשמה, לא מוציאים אותו להורג. למה? כי נבואה רעה, כל המטרה שבורא עולם שלח את הנבואה הזאת כדי לזעזע את היהודים שיחזרו בתשובה, או את הגויים, כמו שהיה בנינווה. שלח להם את, את הנביא עונה כדי לעורר אותם לעשות תשובה לפני שהוא מוחק אותם. והם חזרו בתשובה הגויים, והתבטלה הגזרה. תוך 40 יום נינווה נחרבת, נהפכת. יונה בא, הנביא של היהודים בא לסוריה. תנסו היום רגע לדמיין כזה דבר. עכשיו יבואו, הרב קניבסקי עליו שלום לפני שנפטר, כבוד הרב, אנחנו רוצים שם בסוריה יש כל מיני שם, הורגים אחד את השני, רוצחים, בוזזים, לך תודיע להם שעוד 40 יום אני מוחק את כולם. יבוא הרב לסוריה, שלום עליכם, כן? הוא אחמד, מוסטפה, כולכם בואו, מה? יש לי בשבילכם מסר מבורא עולם. עוד 40 יום הוא מוחק את כולכם, אם לא תחזרו בתשובה.
מה הסיכוי שהערבים יקבלו? כן, אבל השאלה היא, מה הסיכוי שהערבים עכשיו ישמעו לרב יהודי? מיד כולם חזרו בתשובה. לפעמים זה מדהים, אתה יכול לעמוד מול גוי, והוא מכבד אותך כרב, ואתה יכול לעמוד מול יהודי שמאלני, והוא יורק עליך. אולי לא ממש פיזית, אבל בהתנהגות שלו אתה מבין שאם הוא יכול היה יורק לך בפנים. היום היה לי דוגמה כזאת. ראיינתי בערוץ 14 בתוכנית הבוקר, אצל שי גולדן. והיו שם כמה פוליטיקאים חשובים שכבר היו לפניי ברעיון. אז אתם יודעים, הם נשארו לשיחה, מעניין, לא הלכו. יכלו לקום וללכת, נשארו. השתתפו בשיחה, אחד מהם היה ערבי, מוסלמי. נעיף השם שלו, תושב רמלה, עורך דין. אני לא מכיר פוליטיקה ישראלית כל כך. כנראה שזה מישהו חשוב בקהילה הערבית, הוא גר ברמלה. אחרי זה דיברתי איתו בחוץ, הציע לי טרמפ גם. אז אני דיברתי על האחים המוסלמים שהם התפשטו כמו סרטן במצרים ובירדן, הוציאו אותם מהחוק. זאת אומרת, אפילו הערבים מבינים שהם סכנה למדינה שלהם. ופה הלך הראש ממשלה לשעבר, שעבד על כולנו, ועשה איתה ממשלה עם כאלה שקוראים להשמדתנו. אז המנחה כאילו הזהיר אותי, אוי, הוא מוסלמי בינינו, כאילו, תדע שהוא מדבר עברית רעותה. אני אמרתי, אין לי שום דבר עם מוסלמים או נוצרים או גויים, אני מדבר עכשיו על קבוצה של רוצחים שקוראת להשמדתנו. אני לא אמרתי עכשיו על משהו נגד גויים, להפך, יש גויים, אני אומר את זה אלפי פעמים, יש גויים צדיקים, יש להם עולם הבא, ויש הרבה גויים שיש להם עולם הבא. אז לא שופטים אדם לפי יהודי או גוי, לפי צדיקו ראשון. אז פתאום הערבי אומר, ככה במילים האלה, אתם יכולים לראות את זה ברעיון. אומר לי, תגיד, כבוד הרב, אומר לי, אתם המנהיגים של הדת, אתם נעלים מן העם, אתם לא פוליטיקאים עלובים. פוליטיקאים זה סוג ב', מחילה מכבודם. ככה אומר לי. אבל אתם הרבנים, אתם אנשים חשובים, אתם האנשים הכי חשובים שיש. מה אתה צריך להסתבך איתו וזה, תביעות בית משפט? אני עורך דין, אני אומר לך, הדבר האחרון שאתה רוצה זה ללכת פה לבית משפט. משהו דיבר, דיבר, אבל הפעם הייתה, אני מכבד אותך, אתה רב. יש בתל אביב אנשים היום מרביצים לי מכות אם הייתי הולך שם. אלה שמנפנפים בדגלי פלסטין, קוראים לעצמם יהודים. היו רואים איזה רב, לא משנה איזה, או סתם חרדי הולך, מסוגלים היום לזרוק על הביצים גם. אנחנו הגענו לדור שלא היה לעולם כדוגמתו, וזה כתוב בנבואה בגמרא, גמרא אומרת מסכת סוטה, לפני ביאת משיח, יהיה מצב כזה שיראה חטא עם האסו, והחוצפה תסגה, ופני הדור כפני הכלב. אנשים התנהגו כמו כלבים, נופחים, רוצים לחתוך אותך לחתיכות, לא מכירים מי אתה, אתה הולך ברחוב, הכלב קופץ על הגדר, וואו, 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 מה קרה? מה אתה הולך פה? זו מציאות שלא הייתה לעולם. תמיד כיבדו את הרבנים, אפילו אנשים שעושים עבירות, עד הרבנים. אף אחד לא לבזות רב, ידעו כולם שזו סכנה. סכנה לנשמה שלו, אבל היום נפרצו כל הגדרות. הגמרא אומרת, חוכמת סופרים תשרח. מי זה סופרים? החכמים. החוכמה שלהם תהיה שרוחה בעיני העם. הם מעניין אותם חוכמות של כל מיני פלגמטים, בורים ועמי ארצות. החוכמה שלהם חשובה. חוכמה של אנשים שלמדו 80-90 שנה מהבוקר עד הלילה, ויודעים את כל התורה, שזה דברים לא נתפסים, יכולים לזכור ממש עשרות אלפי דפים בעל פה, מילה במילה, כמו שהחכם עובדיה והרב חיים קניבסקי. אלפים של דפים יכולים לצטט מילה במילה, כל רשי, כל תוספות. הרב חיים קניבסקי בדק כמה אילויים צעירים. בחם על כל הדף בעל פה, בלי גמרא. שאלות בסוף, כמה פעמים בפרק הזה כתוב אביי ורבה. כמה כתוב, אנחנו נלמד 1,000 שנה, לא נדע כמה פעמים כתוב. עד כדי כך, כמה כתוב פעמים המילה הזאת.
כאלה חכמים, אלה חכמים בעיניהם, עושים עליהם תיאטרון רבות, מחכים אותם. ואז באים כל מיני פלגמטים שבכל השנים בבית ספר 8 עד 12, זה מה שלמדו, וגם איזה סוג של לימודים למדים שם, חייך. המורה הזה סוטה, והמורה הזה פדופיל, והמורה הזה בכלל חי עם הבעל שלו, כל מיני טיפוסים למיניהם, אלה הגיבורים בעיניהם. כל מיני עבריינים למיניהם, נהפכו פה חברי כנסת, כל מיני טיפוסים שיש להם קצת כסף, מפיונר רוסי ומפיונר ישראלי ומפיונר ערבי, שולטים בעם. זה מה שהחכמים אמרו, עבדים משלו בנו, פורק אין מידם. קדוש ברוך הוא שם אני אשים עליך ליצן, לץ, ארור, קורס, בום, ארץ, לכתוב שתי משפטים, לא יודע, והוא יחליט אם תקבל כסף או לא. או שיקצצו לך גם את הלחם. זה עונש הכי גדול שיש. עבדים משלו בנו, פורק אין מידם. שמעתם כזה דבר? אז אני אומר לעצמי, אחרי זה יצאתי החוצה, כאילו לשם, אמרתי לה, אני מקווה שאתה מביא שום טענה נגד אף גוי. גוי צדיק הוא גדול בעיניי. משבר, יש לי עשרות אם לא מאות אלפי גויים שמאזינים לדרשות שלי באנגלית. תסתכל, אמרתי לו ביוטיוב, תראה חצי מהתגובות זה מגויים. וכבר מעל 1,000 התגיירו עד היום. מה, אם אני הייתי מדבר נגד גויים, מישהו היה רוצה לבוא ולשמוע אותי? להפך, אנשים אומרים לי, אנחנו אוהבים את היושר שלך, שאתה מדבר דוגרי על הכל, יהודים, גויים, לא משנה, צדיק או רשע, זה מה שמעניין. אמר לי, אני מבין, אפילו גם הסכים איתי שהטרור וזה, שזה מזיק לכולם, הוא אומר, אנחנו ערבים בעצמנו סובלים מהם. מה אנחנו מרוויחים מכל זה? נו, אז הרגו עוד יהודי, אז הרגו עוד אחד, זה, מה זה מועיל לנו? ומה הרווחנו בזה? הם שמחים שהרגו כמה יהודים? קיצור, בן אדם שונה מ... הטרוריסטים האלה. כמעט ואמרתי לו משפט באולפן, שקלתי אם להגיד את זה או לא, בסוף החלטתי שלא. רציתי להגיד לו, אני מעדיף לחיות איתך פה במדינה מאשר עם השמאלנים. אם היו שואלים אותי עכשיו, מי אתה רוצה שיהיו יגורו בשכנותך? ערבים שהם לא רוצחים? לא רוצחים, זה גויים אחרים, יש להם דת אחרת. מה משנה, מאמינים למה שמאמינים. אבל לפחות מכבדים את האל, מבינים, יש בורא לעולם וכו', או אלה, הערב רב האלה. שתבינו מה אני אומר, אני לא מדבר איתכם פוליטיקה, שלא תטעו. גם לפעמים שדבריי נשמעים כפוליטיקה, אין להם שום קשר לפוליטיקה. הכל דת. למשל, מה שמסכת סוטה אמרה שיקרה בארץ, אתם רואים שזה קורה עכשיו. זה חלק מהנבואה. חזל אמרו לך מה יקרה בארץ, שזה לא היה שום סיכוי תיאורטי שיקרה כזה דבר בזמנם. והם אמרו לך שזה מה שיהיה לקראת הסוף. ולא רק זה, הגאון מווילנה, לפני 250 שנה, אמר שהקליפה הכי נוראית מכל הגלויות זה קליפת הערב רב. זה מה שנקרא השמאל. פרוגרסיבים. פרוגרסיבים. ראיתם איך הם רצים, 80,000, 50,000, 100,000, באיזה אחדות, איך הם רצים בתל אביב, מוצאי שבת, אין להם מה לעשות בחיים. לעמוד ולנבוח ולצרוח. למה? נבהיר את המדינה. איפה היו הימנים והחרדים 30 שנה שהם משלו בנו והרסו את המדינה הזאת והביאו לכאן מיליון גויים, חלקם מזרע עמלק, השמידו כאן כל חלקה טובה, רמסו את הדת, עזרו לאויבים, מחרימים את המדינה בכל העולם בגללם. הם עוזרים, הם מוסרים אינפורמציה לארגוני האירופאים, האנטישמים. הם מקבלים מהם תקציבים והם משטפים מבפנים. והם הולכים מרביצים לחיילים ויורקים עליהם, זורקים עליהם אבנים, והם בתל אביב מנפנפים דגלי האויב שקורא להשמדתנו. הרי במדינה נורמלית, אנשים דקה לחיות, בכל מדינה נורמלית, או שהם היו בבית סוהר, או שהיו תולים אותם, אחד מהשתיים. ופה הם שולטים בהכל. אתה רואה שזה גזרה משמיים. זה מה שגון מבין לאמר, זאת הקליפה הכי קשה של הערב רב. רואים את זה בעיניים.
אז אתה רואה שלא מדובר פה בפוליטיקה. מדובר כאן בעונש משמיים לקראת הסוף, זה מה שיקרה. המלחמה הנוראית הזאת, זה המלחמה של הסוף. האמצע חייב להסתנן, אין יותר מסורתיים. שימו לב, המסורתיים הולכים ונעלמים. או שהם חוזרים עד הסוף בתשובה, ונהיים יהודים שומרי מצוות, או שהם נהיים גויים גמורים. ואני אומר לכם רבותיי, אם חלילה לא יבוא משיח תוך 20 שנה, בעוד 20 שנה מהיום, אף חילוני לא ידע אם הוא יהודי או לא. כולם יהיו בחזקת גויים. היום, כל הרפורמים בעולם הם בחזקת גויים. כולם, במיוחד האמריקאים. כולם בחזקת גויים, כי הם כבר 220 שנה מתחתנים גויים, מעל 70% מהם, מתבוללים, בלי סוף. לך תמצא עכשיו מי היה סבתא שלה, סבתא שלה. אתה לא יכול לסמוך על זה, אתה חייב גאיר אותה מהספק. אבל החילונים עוד לא הגיעו למצב הזה, כי עוד אפשר להוכיח מי האמא של הסבתא. אולי היא עוד חיה, אולי היא נפטרה לפני 10 שנים, אפשר לברר עדיין. אבל כיוון שהביאו לכאן ב-25 שנה האחרונות מעל מיליון גויים, שכבר ילדו כאן ילדים שהם צברים, והם בשמיים כולם יודעים, בית דין של מעלה יודע שהם גויים. יש להם נשמות של גויים, הם לא יהודים. אנשים נחמדים, הכל טוב יפה, חיילים, רופאים. בתור בני אדם הם לא הבעיה. הם לא אשמים שהם נולדו גויים. אבל עכשיו שהם כבר הם בתוך הארץ ומדברים עברית והם כבר התקבלו כישראלים, בשמיים זה לא משנה שהוא ישראלי או שוודי. מה זה משנה? או שהוא יהודי או לא. והתורה אסרה על יהודים להתערבב עם העמים. עכשיו, כיוון שהם כבר בהסוואה של יהודים, אז הם מתחתנים פה עם אלפי ישראלים שיולדים כאן ילדים גויים, ובעוד 20 שנה הילדים הגויים האלה, כל אחד יהיה לו 3-4, ויהיה לך פה מעל מיליון ישראלים, 30 גויים. לך תחתן עכשיו את הילדים שלך בעוד 20 שנה, בתור חילוני. אתה מגיע לשמיים, כמעט כל אחד יקבל את פצצת חייו, אין לך ילדים. מה? מה זה? גידלתי 3 ילדים, את הדם שלי נתתי עליהם, קניתי להם דירות, שילמתי לאוניברסיטה שלהם, אדוני, אין לך ילדים. האישה שהתחתנת איתה, עם כל הכבוד לה, היא לא יהודיה. והילדים שלך הם... אז אין לך ילדים. הבנתם מה קרה פה? זאת אומרת, היחידים שיוכלו לדעות שהם יהודים זה אך ורק החרדים. גם הדתילונים יעלמו מן העולם. הדתילונים, אלה שמצד אחד שומרים שבת, מצד שני מסתובבים עם ג'ינס וסנדלים וכיפה קטנה בגודל שקל. מצד אחד עושים מצוות, מניחים תפילין, אוכלים כשר, ואחר כך הולכים לקולנוע, או יושבים בבית עם מסך שעושה את כל הקיר ורואים סרטי תועבה. לא יישאר מהם כלום בסוף, כי אי אפשר להיות חצי חצי. כי הקדוש ברוך הוא רוצה להביא את הגאולה, ומי יגאל? רק הצדיקים. מי שחצי חצי יהיה בעיה, מה לעשות איתו? מצד אחד הוא שומר, מצד שני הוא עושה עבירות כל הזמן. אז מה נעשה איתו? נציל אותו? אותו. לכן הקדוש ברוך הוא יאלץ את כולם לבחור צד, או שתהיה, אין יותר רגל פה רגל שם. 20-30 שנה, 80% מעם ישראל היה 50-50. צמים בכיפור, לא אוכלים חמץ בפסח, אוכלים כמעט כולם כשר, כמעט אוכל חלב עם בשר, שלא לדבר על חזיר ושרימפס, מי היה מעז לגעת בזה? היה נורא והיום, היום מסתכלים. אמר, אנחנו לא גדלנו פה מדינה של חילונים, היה איזה אחד, אני לא אשכח, הייתה איזה בבניין שלי נשואה לאיזה סרן בצהל, זוג מאוד מאוד רחוק מהדת. יום אחד התברר שהם הלכו לאיזה פיקניק ביער בן שמן ואכלו שם סטייק לבן. כל השכונה הפסיקו לדבר איתם. אף אחד לא רצה לדבר איתם יותר. לא רוצים איתם שום קשר. חילונים, כולם חילונים בשכונה. מה, הם אכלו סטייק לבן? היום יקרה כזה דבר, היום אף אחד לא אכפת לו כבר. תרגלו גם לזה. זאת אומרת, רואים שהאמצע נדחף לאחד מהצדדים. או שאתה
או שאני אאלץ אותך להיות נגדי. אתה לא יכול להיות רגל פה, רגל שם. נחזור לעניין ש... נחש זה סמל ללשון הרע. למה? למה משווים את הנחש ללשון הרע? מי יודע? אתם יודעים למה? מה הקשר בין נחש ללשון הרע? התשובה היא, כמו שנחש עוקץ את הטרף שלו, נגיד איך, הנחש יוצא לו מהרצפה, בום, עוקץ לו את העקב, את הקרזול. מה הנחש הרוויח מזה? כלום. בן אדם לא בא לתקוף אותו. הרג אותו על לא עוול בכפו, וגם הנחש לא אוכל אותו. זה לא עכשיו שאריה תורף מישהו, נותן לו מכה, מהמם אותו, ואז קורע לו את הצוואר, כי הוא רעב. הנחש לא בא לאכול את הבן אדם. סתם, עקץ אותו והלך. אותו דבר לשון הרע. כמעט כל הלשון הרע לא מועיל לך כלום. סתם מכינה אתה מדבר על מישהו, וזהו. וזה מתחיל להתפזר בעולם. מה הרווחת מזה? כלום, מה הרווחת? זה כמו אחד ששולח חיצים, והחיצים האלה הורגים. אז נחש זה הסמל של לשון הרע, לכן הקדוש ברוך הוא נתן למשה דוגמה עם הנחש. ואז המצרים זרקו את הנחש, והנחש שלא בלה את שלהם. וגם אמר לו, תכניס את היד שלך מתחת לבית השכי, והוא נהיה מצורה. מצורה זה סמל לאחד שדובר לשון הרע. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה למשה? כי משה אמר, אני לא סומך על עם ישראל שאם תשלח אותי לדבר איתם, שאנחנו עומדים לגאול אותם, שהם ילכו וישמעו לי. משה צדק 1,000,000%. הוא אמר אמת, אמת הוא אמר. הגיוני מה שהוא טען, 1,000,000% הגיוני, מה? מי ישמע אותו עכשיו? במחנה עבודה מקבלים מכות ואגרופים, והורגים להם ילדים. עכשיו יבוא אחד, ladies and gentlemen, How you doing? שלום, I'm Moses בן עמרם. כן, נו מה? אני באתי לגאול אתכם. הסתכלו עליו כולם, מאיפה באת לנו עכשיו אתה? אחזור לאיפה שבאת, תעזוב אותם. או, חיילים פה, שלטון של דיקטטור אכזרי, פתאום בא לנו זה עכשיו, מאיפה באת? באתי ממדיין. אני פעם הייתי נסיך, גרתי אצל פרו בארמון. אבל אחר כך הרגתי איזה מישהו ונאלצתי לברוח. למה? היו שני שמאלנים, דתן ואבירם. שמעתם עליהם? אחד ממרץ, השני מיש עתיד. הלכו ביניהם מכות. זה בדיוק ככה היה, רק בגרסה של לפני 3,000 שנה, כן. הם הולכים ביניהם מכות. עכשיו, משה יום אחד הולך, רואה שמצרי מרביץ ליהודי, עומד להרוג אותו. מה עושה משה? מסתכל. ראה שגם לא יצא ממנו איזה מישהו חשוב בעתיד, אמר את שם המפורש, המצרי הזה נפל. משה קבר אותו, מת. למה? הבא להורגך, השכם להורגו. בא אחד להרוג את אחיך, מצווה להרוג אותו קודם. לא לחכות לראות באוויר. אני מזהיר אותך, אחמד. פא, פא. אחמד צוחק, דביל. עד שהוא יראה לי רגליים, אני כבר אשחט את כל המשפחה שלו. זה מזל ששלחו לנו את הבן גביר הזה, סוף סוף אחד נורמלי. רוצה לשנות את הוראות הפתיחה באש. מה אומר לו הרמטכ"ל? יעני, ימני. לא, לא צריכים לשנות את הוראות הפתיחה באש. למה לא? למה לא? יש לכל דבר בחיים היגיון. בן אדם עכשיו בא עם סכין לתקור מישהו, צריכים לראות בו 100 כדורים עד שלא יישאר. גם אם הוא נפל אחרי הכדור הראשון, צריכים לראות בו עוד 10, כדי שלא יזוז יותר. למה? מאיפה אתה יודע שאין לו עליו פצצה עם שלט ביד? מאיפה אתה יודע שאין לו עוד אקדח מאחורה או יוציא רב בך? אני ראיתי במו עיניי סרטון, שבן אדם יורה במחבל והוא קם. יורה בו, עוד פעם הוא קם. 4 פעמים הוא קם. כדורים, עדיין בא להרוג. שומע בכל הדבילים האלה, זמן מת המסכן הזה. מזל שהוא היה יורה, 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 מזל, עם כל הכדורים שהוא קיבל, הוא ממש להרוג. זה מה שהיה מזל. נכון, עזריה, עזריה זה דוגמה טובה. הם סמים, ולא רק זה, גם מאיימים על המשפחה שלהם. לך תשחט יהודים, אם לא נשחט את כל המשפחה שלהם. יש ביניהם אנשים טובים, הם באמת לא רוצים את זה, אבל אומרים להם, אתה יהוד, יא כלב, אתה רוצה להוכיח לנו שאתה איתנו, אתה חייב ללכת לעשות פיגוע. לא, עזבו אותי, אני צבאי, אני לא מחכה.
לי להתפרנס, אל תדאג, אנחנו נדאג למשפחה שלך, יהיה לך $1,000. לך תעשה פיגוע. פצצות, שולחים אותו. ואומרים לו, תדע לך, אם אתה לא... מחר הורגים את אבא ואמא שלך ואת כל האחים שלך. והם הורגים לפעמים. אז אפילו אחד שעבד אצלך בשיפוצים, פועל שלך 10 שנים, אתה יודע, בן אדם טוב, הוא עוזר, הוא נחמד, הוא לא אחד ש... איך אומרים, תן לי להתפרנס, אני משרת אותך, אתה הבוס שלי. פתאום יקום עליך וישחט אותך. לא בגלל שהוא... עושים לו טריק, הם עושים טריקים, לכן אף אחד, זה בעיה. אחד שאתה 10 שנים אוכל איתו חומוס ולפה, בהפסקת צהריים, בשיפוצים, פתאום יקום עליך וישחט אותך. היה פה. אם היה אפשר להפריד, אז ודאי שהיינו הולכים רק על הרוצחים. למה אחרים צריכים ש... זה המציאות, וגם זה מת השם. כל זה קורה לנו מהקדוש ברוך הוא. זה כתוב הכל בפרשת בחוקותיי. אז עכשיו משה הרג את המצרי, שני השמאלנים יצאו להלשין. כמו שהיום הם הולכים ל-BDS. אתם יודעים מי זה BDS? ארגון אנטישמי הכי גדול שיש. במה הם עסוקים? רק בלהחרים את ישראל. לסגור לנו דלתות בכל העולם. איך שעלתה ממשלת ימין? מה עשו השמאלנים? מיד לארצות הברית. היי, אתם לא מאמינים, קמו פה פשיסטים. לקחו את סמוטריץ' ובן גביר, צלחו אותם כמו שני גנרלים מה-SS, איזה שני פשיסטים רוצחים, לכלכו עליהם ימים ולילות. שמים, נכנס לחץ. בואי נה, תשמע, אנחנו לא יודעים, אנחנו נשתף איתם פעולה. בן אדם הולך להיות שר ביטחון. בן אדם הולך להיות שר חשוב בממשלה. האמריקאים כבר מחרימים אותו, מפעילים לחצים. למה? בגללם. הם אויבי המדינה, נשענים צועק את זה. הם עושים לנו נזק הרבה יותר מהפלח שבא לתקור או לראות. זה נזק נקודתי, הפיגועי טרור האלה. הנזק שהם עושים זה השמדת התשתיות. ממוטטים את כל המערכות. כמו וירוס במחשב שגומר לך על כל המחשב, משתלט לך על כל תיק ותיק. זה מה שהם עושים. עכשיו משה הולך, רואה אותם רבים, איש מרץ ואיש יש עתיד, מרביצים אחד לשני. אומר לו משה לרשע, לרשע אמר, למה אתה כרעך? למה אתה עומד להכניס לו אגרוף? זה היה עיר, הוא מתאגרף. ראיתם פעם את הקרב שאיזה תימני פיצץ לו את הצורה או לא? אם אתם יודעים למצוא את התימני הזה, תעשו טובה, תשלחו אותו אליי. אני רוצה לעשות לו מי שברך, אבל מה זה מי שברך? של 7 דקות. הוא היה מתאגרף חובב. הביאו לו איזה אחד הבדה. לא ידעתי שהתימנים יודעים ככה להרביץ. צדוק משהו קראו לו, לא יודע איך. היה קרב בזירה. קרב, תחרות ספורט, לא יודע בדיוק איפה זה. לפני הרבה שנים. הביאו את השמאלני החנון הזה, כתב במחנה, החליט להיות עכשיו מתאגרף. זה היה, אם זה לא היה אמיתי, הייתי חושב שזה חגיגה בסנוקר. עומד התימני ככה, והוא עושה לו ככה. בום, בום, הכניס לו איזה 30 אגרופים, גמר עליו. חבל שנגמר הקרב. אולי היה גואל אותנו מהבוגד הזה. בקיצור, מה יצא מפה? הוא עכשיו עמד להוריד לאיש מרץ אגרוף. משה עובר, עובר הרב הראשי. למה אתה כרעך, הרשע? אתה מרים יד על יהודי? מסתכל עליו, אומר, מוינה, החרדי, המעצבן. מי שמך לשופט עלינו? אתה רוצה להרוג אותנו כמו שהרגת את המחבל? קיבל הלם, משה. נודע הדבר. שמאלנים ילשינו. היה חייב לברוח מהר מהר ממצרים. עוד שנייה יתפסו אותו, יוציאו אותו להורג. הם גרמו שיברח למדיין. הרסו לו את החיים, הבוגדים האלה. הם גם עשו את כל הצרות ביחד עם קורח ועדתו. הם שמו לחם בשבת, מן. אומרים לעם, הנה, הוא אמר לכם שלא ירד מן בשבת, בואו תראו. כל מה שהם עושים זה רק נגד השם. הכל. זה האלה, הקליפה הזאת של הערב רב. משה שמע ככה שהם כבר הלשינו, מחפשים אותו, מבוקש. ברח למדיין.
עכשיו חלפו כך וכך שנים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, טוב, הגיע הזמן, האנשים שביקשו את נפשך, מחקתי אותם מבחינה כלכלית, אין להם יותר את היכולת לפגוע בך. הם איבדו את כל ממונם. עכשיו אתה יכול לחזור למצרים. אני איתך. משה יש לו טענה, מעניין, הקדוש ברוך הוא לא מאוד כועס עליו על הטענה. מה אתה? שמעו לי, יאמרו, לא דיבר השם אליך. מה, כל אחד שיבוא לקבוצה של אנשים ויגיד, השם שלח אותי, צריכים להאמין לו? חסר עזועים? חסר משוגעים בעולם? אתם יודעים כמה אנשים עד היום באו אליי בשיא הרצינות ואמרו לי שהם המשיח? היינו פעם בדימונה, בשבתון, היה שם איזה אחד, זקן, כובע שחור, יודם דברי תורה, לא תגיד איזה פלגמט מהשוק. מדבר לעניין. כל רגע היה בא אליי, כבוד הרב, עשה טוב, אל תגיד להם, אני המשיח. גלות. אבל בקרוב זה יקרה. ככה כל השבת. אולי 20 פעם אמר לי, עוד לא הגיע זמני, אני בקרוב יגאל את כולם, בקרוב. יש איזה סימפטום של מחלה נפשית, שזה נקרא, חושב שהוא משיח. זה לא צחוק. יש לאלפי אנשים את המחלה הזאת פה בארץ. פעם עמד אחד בתל אביב, ראיתם אותו עם השופר? אני המשיח, ראיתם את הסרטון? עומד, צועק בלילה בתל אביב, אני המשיח. לא יודע מה זה, זה דבר מוזר מאוד. אולי סכיזופרניה, לא יודע איך להגדיר את המחלה הזאת, אבל הוא עומד וחושב שהוא המשיח. בקיצור, משה מגיע עכשיו, הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו בסנה. פעם, הגאון מווילנה, אמרו לו, אנחנו רוצים שתבוא לאימות עם הקראים לפני המלך. אמר הגאון מבינה, אני לא מבזבז דקה של תורה, כל דקה אצלי מדודה. אבל אני אשלח תלמיד, הוא כבר ידע מה לעשות. אמרו לו, טוב, האימות תהיה ביום כך וכך, יבוא הרב של הקראים ותשלח את הרב של האורתודוקסים. משה שלח אחד, הגאון מבינה שלח את אחד התלמידים שלו, מגיעים למלך, עכשיו כשנכנסים לחדר של המלך, מורידים נעליים. אז הקראי יוריד נעליים, התלמיד של הגאון חלץ את נעליו, המלך בעצמו מוריד נעליים, כל המשרתים, החיילים, כולם מורידים נעליים, ונכנסים למשרד של המלך, לערוך את האימות. פתאום רואים שהיהודי, החרדי, מביא את הנעליים שלו איתו, מכניס איתו את הנעליים. אומרים, מה זה? זוג נעליים, קנה אותם ב-20 דולר בוולמארט, made in China. מה אתה עכשיו מחזיק את הנעליים? השבת היו לי אורחים, קטע מהסרטים. אחד שזכיתי לקרב אותו לפני שנים, הוא בא עם עוד אחד, והם צוחקים, אומר לי, אומר, תגיד לו כמה נעליים קנית ב-1,000 דולר כל זוג. אמרו לו, מה? שילמת 1,000 דולר על נעליים? כן, אני קונה נעליים טובות. פתאום הוא אומר לו, ומה עם הנעליים שלך? אני מסתכל על הנעליים שלו, אני רואה נעליים מבריקות כאלה, נעלי לק. כמו של אלה בתל אביב, אתם יודעים, במצעדים. ויש לזה סימן, לואי ויטון. לואי ויטון, אומר לי, כמה שילמת? 1,000 דולר, 1,000 דולר! עכשיו הוא מתחיל לנסות שכנע כמה זה מוצדק המחיר. איך אומרים? מוסיף חטא על פשע. קום להגיד, חטאתי, אביתי, פשעתי. נכנס בי איזה טמטום בראש. הוא מסביר לי עכשיו, תשמע, הם אומרים שזה יחזיק לי מעמד 20 שנה. יכול להיות שבסוף זה יהיה עסקה טובה. אנשים ששומרים מצוות ככה מתנהגים. אמר, אני הולך לדבר עליך בדרשה. למה? אותו אחד אמר לי, אצלי הפיתוח שבתון. בארוחת ערב ישבו שם שני בחורים. אחד, היה לו שעון כזה כמו מיקי מאוס. נראה, אתם יודעים, בניו יורק יש מקום צ'יינה טאון. סינים יש להם בסטות, מוכרים כל מיני דברים, לא שווים דולר אפילו. 20 דולר, 15 דולר, סתם, הכל זיופים. נראה אמיתי, רולקס אמיתי, 15 דולר, אז זה היה עולה. נראה אמיתי, אבל חודש עובד, נגמר, זהו. בקיצור, אז הוא אומר לי, תגיד, אתה יודע כמה עולה השעון שלו? אני רואה בחור בן 29, עם שעון מיקי מאוס על היד. אמרתי לו, 50 דולר? התחילו לצחוק שניהם. צוחקים.
אני אומר, אם אתם צוחקים, אני לא אתפלא אם תגידו לי 50,000 דולר, כי אני יודע את הטמטום של העולם. פשוט לא האמנתי שהשעון מיקי מאוס המכוער הזה שווה כל כך הרבה. אז אני אמרתי להם, אם אתם צוחקים, זה כנראה שווה 50,000 דולר. עוד יותר צוחקים. אני אומר, מה? הוא אומר, הוא קנה אותו ב-270,000 דולר. הדם שלי התחיל לבעור. אני אומר לו, מה? השעון המכוער? 70,000 דולר? אומר לי השני, שלי לפחות לא כזה גרוע. 130,000 דולר. שני בחורים צעירים, אחד בן 32, ההוא בן 29. ממה התעשרתם? ביטקוין. ביטקוין, קנו את זה ב, אני יודע, 2,000, נהיה 60,000. הרוויחו הרבה כסף. טוב. אני אומר להם, תשמעו, אתם מכירים אותי, אני לא יכול שלא להגיד משהו. אני חייב להגיד, זה אבלה מה שהם עושים. אני אומר לו, מה קנית כזה שעון? לא חבל לכסף? אומר לי, אתה יודע איך זה פותח לי דלתות בשוק העסקים? אני נכון, עשירים, רואים את השעון, אף אחד לא שואל אם אני מצליחן, לא. הם אומרים, לוזר לא קונה שעון ב-300,000 דולר. פותח לי את כל הדלתות. כן, עולם השקר, ככה זה עובד. בקיצור, אני אומר להם, רבותיי, עם כל השעונים שלכם, אני מתערב איתכם, שאם הייתי עכשיו בא אליכם, אומר להם, תנו לי כל אחד מכם 1,000 דולר לעשות דיסקים, להציל מסכנים פה ולהחזיר אותם בתשובה. לא הייתם נותנים. מה אומר לי ההוא? וואלה, אתה צודק. לפחות אמיתי. וואלה, אתה צודק. לא היינו נותנים 1,000 דולר תרומה. טוב, היה מה שהיה. היה מה שהיה. אז הוא צחק אז שהם קנו כאלה שעונים. עכשיו הוא בא לי עם נעליים מבריקות כאלה. הוא אומר לי, ההוא שכנע אותי, זה עם הפתק פיליפ. אתה לא יודע, הוא רק כאלה דברים קונה. לא יודעים שזה הכל בלוף. דרך אגב, אני רוצה ללמד אתכם סוד, אתם בטח כבר יודעים את זה. אם עכשיו אתה קונה מותג, לא משנה מה, אני יודע, ארמני, יוגו בוס, כל השמות האלה, ויטן, באלפי דולרים, תיק, 5,000 דולר, 3,000 דולר, סתם תיק. באמריקה יש חיקויים 100 דולר, 150 דולר, או מעיל, מעיל 1,300 דולר, מעיל עם הפרווה הזאת, שכחתי, קנדה גוס, ויש באותו דבר ב-100 דולר. עכשיו, אנשים רוצים שם כדי להשוויץ, אבל אם החיקוי הוא בדיוק אותו דבר, בדיוק אותו דבר, אז יש אנשים אומרים, נכון, זה אותו דבר בדיוק, אבל אני רוצה להשוויץ, אני משלם 1,300 בגלל הסמל פה. הוא מודה. אבל דבר אחד הם לא יודעים, שהחיקוי והאורגינל יוצרו בדיוק באותו מפעל בסין. זה לא חיקוי, זה האורגינל. רק על אחד שמו מדבקה ועל השני לא. אז על מה אתה משלם 1,200 דולר נוספים? על המדבקה, שזה איסור דאורייתא, להשוויץ. גאווה. כל שנייה שאתה הולך כמו טווס עם ה... סמל הזה, כמו הקצינים בצבא, מראים לך כמה פלאפלים יש להם, זה איסור מהתורה. תועבת השם כל גבל לב, שמתאב גאוותנים. זאת אומרת, בהשווצה הזאת, בשוויץ, בחיפוש תשומת לב, אתה רוצה להיות לעשות רעש וצלצולים בכל מקום, אתה גורם שהקדוש ברוך הוא מתאב אותך כל יום יותר מאתמול. ואתה עוד משלם על זה כסף. נו, לא טמטום. תינוקות שנשבו. בחלומות הלילה. תינוקות שנשבו. בקיצור, רבותיי, משה אומר לקדוש ברוך הוא, הם לא יאמינו לי. נחזור לסיפור של הגאון מווילנה. אומר לו הקראי למלך, תראה אדוני המלך, תראה את החרדים האלה, איזה מאוסים הם. תראה, מה? הוא מחזיק את הנעליים האלה, made in China, 20 דולר נעליים, כאילו שאנחנו עומדים לגנוב לו את הנעליים. אתה מאמין? מילא היה לו את הנעלי גוצ'י של ההוא, המבריקות. בסדר, אני מבין למה אתה מחזיק.
אבל נעליים של 20 דולר בבסטה בבני ברק. מה אתה עכשיו בא לנו עם הנעליים ככה ביד? לאימות. המלך מסתכל על הערב החרדי, על התלמיד של הגאון מבינה. זה מעשה שהיה, זה לא בדיחה. סיפור שקרה במציאות. אומר לו, מה אתה פוחד שנגנוב לך את הנעליים פה בארמון? אומר לו, כבוד המלך, מה פתאום? אני עליך לא דואג. עליו אני דואג, על הקראי, על הרפורמי הזה. אומר, מה? אומר, הרפורמי אומר, מה? אני יש לי נעליים פי 10 יותר שוות משלו. מה אני צריך את הנעליים שלו? מי בכלל רוצה את הנעליים שלו? מה הוא אומר שם מעליל עליי שאני גנב? אז המלך אומר לו, נו, באמת, אתה באמת חושב שהוא יגנוב לך את הנעליים? אומר, אני אגיד לך, אדוני המלך, לפני 3,300 שנה, משה רבנו הלך לו, ופתאום הקשבח הוא התגלה אליו. שאל נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו קדוש הוא. וראה סנה, הסנה בוער ולא הוקל. משמע, שרוף, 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 ולא נשרף. נשאר שלם. האש לא אוכלת את העץ. אז משה שר לראות. אחרי שהוא סיים את השיחה עם בורא עולם, ששולח אותו עכשיו לגאול את בני ישראל ממצרים, הוא ירד חזרה מהגבעה, הוא רואה שהנעליים שלו נגנבו. אתה יודע מי גנב לו את הנעליים? הרב הקראי. הרב הקראי, הקראי שמע ככה, השתגע. מה? רמאי נוכל. לא היה עוד קראים אז. הרב הראשון של הקראים זה רב ענן לפני 1,000 שנה. איך הוא ממציא עלילה על הקראים שהם גנבו למשה את הנעליים? אומר התלמיד למלך, ראית איזה בלופרים אלה? באים ללמד אותנו עכשיו מה זה תורה. הם עצמם מודים שהם התחילו את הבלוף של הקט שלהם לפני 1,000 שנה. ואנחנו כבר 3,600 שנה אורגינל מעבירים מאב לבן בקנאות. המלך אמר לרפורמי, תחזור לסן פרנסיסקו. נגמר האימות. ככה היה. האימות נגמר לפני שהתחיל. אומר, היפלת את עצמך, טיפש. זה עוד התלמיד. אז תארו לכם מי היה הגרא. טוב, בואו נתקדם, זמננו עוזל. ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. מכירים את הפסוק הזה? הכלבים לא נופחים. דרך כלל כלבים לא יכולים שנייה שמישהו עובר לידם בלי לנבוח. וואו, וואו, וואו. אתם יודעים שאני הייתי נער פה בארץ, בלי הגזמה. על כל 1,000 משפחות, לאחד מהם היה כלב. לא היה לאף אחד כמעט כלבים פה. היום, על כל 1,000 משפחות, יש 1,500 כלבים. מסתובב ברחובות, עיר המדע. כל הרחוב מלא גללים של, של צועה של כלבים. אי אפשר ללכת בלי לדרוך על זה. אתה צריך ממש להיות ערני. כל בן אדם שמסתובב, יש לו איזה כלב קשור לו ליד. כל הלילה אתה שומע הו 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 מהמרפסות של השכנים. דבר מדהים, הקדוש ברוך הוא לקח את האנשים האלה והופך אותם למשרתים של כלבים. אתה בן של הקדוש ברוך הוא יהודי עם נשמה חלק אלוה ממעל, נהפכת למשרת של החיה הכי בזויה משני מיליון סוגי בעלי חיים שיש בעולם. ככה התורה אומרת. זה כלב כולו לב. נכון? מבחינה פיזית אין כמו כלב. שומר על הבית, שומר על הכבשים, מציל חיים, מריח סמים, אני יודע מה, מריח טרור. יש בו המון מושים. לצבא, למשטרה, זה טוב מאוד שיהיה כלבים. לכבשים, לרועי צאן. אבל מה אתה שם אותו בחדר שינה שלך? זה החיה הכי טמאה בטבע. איפה זה כתוב? מי יודע? אתם יודעים, אני בדרך כלל לא ממציא דברים. לא בדרך כלל, אף פעם לא. תגידו לי אתם, איפה זה כתוב בתורה שכלב זה חיה הכי גרועה שיש בטבע? יותר מחזיר. אמר החכם, נכון. כזאת ברוך הוא אומר לעם ישראל, תשמע. כל דבר שאתה רוצה להביא מתנה לבית המקדש, תפדל, תביא. חוץ משני דברים. מה?
אתנן זונה, עשית עבירה עם איזה אחת, הערבון, הכסף, אתה רוצה להביא מתנה עכשיו לבית המקדש, אל תעשה טובות. אל תביא לי את זה, זה מעורר כתרוג שאחד כמוך עשה כזה דבר. זה בדרך כלל אף אחד לא יעשה. אולי אחד איזה פסיכופת יעשה כזה דבר. אדם נורמלי לא יעשה כזה דבר. אבל, אדם יש לו כלב. הוא רוצה עכשיו להביא כבש קורבן לבית המקדש. נולדה לו ילדה קטנה. אומר, אין לי כבשים. אני לא חקלאי, אני לא מגדל כבשים. אני עכשיו צריך כבש. מה אני אעשה? יש לי כלב. איך אומרים? עושה לי הרבה כאב ראש הכלב הזה. בא לאחד, איזה שמאלני מתל אביב. בוא הנה, איציק, בוא רגע. אתה אוהב כלבים, נכון? הנה, יש לי פה כלב שלך, תביא לי את הכבש שלך, קח את הכלב במקום. קניין חליפין. קח אתה את הכלב, תן לי את הכבש. אומר, בבקשה, כלב שווה אולי אפילו יותר מהכבש. לקח את הכלב, נתן לו כבש. עכשיו הוא מביא את הכבש הזה לבית המקדש, רוצה להקריב אותו. מה נורא? מה הבעיה? כבש כשר. אין לו מום. הוא אמר, אל תביא לי את הכלב, את הכבש הזה לפה. למה? הכבש הזה נוצר מהחליפין עם כלב. לא רוצה שהוא יהיה מוקרב אצלי בבית השם. מכאן למדו החכמים שכלב זה גלגולים של האנשים הכי רשעים והכי טמאים בעולם. בדרך כלל זה אלה שצועדים במצעדי תועבה, הם מתגלגלים בכלבים. היום הם חוגגים, צבעי הקשת. מעניין שהם בחרו דגל שבתורה מסמל את השמדת סדום ועמורה. כשהקדוש ברוך הוא אמר, אני לא ישמיד יותר את העולם עם מבול, והסימן לזה זה הקשת. ואיזה סימן הם בחרו לעצמם? את הסימן שבורא עולם נתן אחרי שישמיד את כל הסוטים. זה מקרה? החליט להיות ארגון טרור להשמיד אותנו. איך הם קראו לו? חמאס. מה זה חמאס בתורה? גנבים. באים לגנוב לנו את האדמה, שכתוב אצלם בקוראן שאללה נתן אותו ליהודים. מה להם ולקוראן? שיבוא אליי, אני אלמד אותם קצת קוראן. אני הייתי אמור לעשות מצגת לביבי, הייתי צריך לפגש איתו שהוא דייר ראש ממשלה בקדנציה הקודמת. מאותו מאיזה פיגוע, הכל התבטל. גם זה משמיים. לא היה זכות. לעם ישראל לא היה זכות. כי אם הוא היה הולך עם מה שאני עמדתי ללמד אותו לאום, הערבים היו מתחבים 20 שנה מתחת לאדמה. כולם מהבושות. אני רציתי להביא לו ציטוטים מהקוראן, שהוא יעמוד באום, שאני כבר היה לי את כל הדרשה מאלף עטף. שהיה הולך לאום עם קוראן ביד, יושבים שם מלא ערבים, נציגים של הרבה מדינות, ועוד מיליונים צופים בעולם. היה אומר להם, אני עכשיו פונה לכל המוסלמים בעולם. אתם רובכם אנשי דת, אנשי קוראן, אנשי אסלאם. איזה ספר אני מחזיק ביד? את הקוראן שלכם. מי נתן את הקוראן? הנביא מוחמד שלכם, נכון? אתם קוראים לו הנביא מוחמד, הנביא, אתם מוכנים למסור נפש עבורו. כל רגע בכבודו, לא שתקתם על זה, מחיתם בכל העולם. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אם יבוא עכשיו ערבי, מוסלמי, ועיראק על הקוראן, מה תעשו לו? תוציאו אותו להוריק. נכון? או שהוא יישב כל החיים במאסר. על ביזיון הדת. לא כמו פה בארץ, אנשים שמבזים את התורה נותנים להם תוכנית טלוויזיה. שם מי שיבזה את הדת, נגמר הסיפור שלו ובני משפחתו. אמרנו, הם כבר לא יוכלו בחיים לעשות שום דבר. והקטע המצחיק, שזה אפילו לא דת אלוקית. אצלנו, שזה דת אלוקית, חופשי, תבזה. אצלם, שזה דת מצוצה מהאצבע, רק נראה אותך מדבר מילה נגד זה, מה יקרה לך. אז עכשיו תשמעו, הוא היה מחזיק להם את הקוראן, אומר, מי שמצפצף על מוחמד, מה דינו? מוות. כולכם מודים. בואו נראה מה מוחמד אומר על היהודים ועל ארץ ישראל. 12 ציטוטים מהקוראן היה גומר אותם. תראו, אתם צריכים לדעת ש-99.9% מהמוסלמים בעולם בכלל לא מכירים את הקוראן. בכלל.
הם רק שומעים דרשות במסגדים בימי שישי. הם לא יושבים ולומדים כמו אצלנו, גמרות מהבוקר עד הלילה, הלכה וזה. מה פתאום? זה הבנאי, זה ירקן, זה סבל. כל אחד עובד. אתה, איפה הם באים לשמוע דרשות? בימי שישי, במסגדים. כל מה שמאכילים אותם, הם אוכלים. עכשיו, רובם בעולם לא יודעים קרוא וכתוב. הם לא יודעים לקרוא ולכתוב. בערבית, הם לא יודעים, הם פלחים במדבריות. אז הם רק מאמינים למה. מקסיקו אותו סיפור, באים לכנסייה, מה שמלמדים אותם שם, הם מאמינים. אני לא אשכח שהפרופסור מורדכי קדר, שהתראיין באל-ג'זירה, היה שם המנחה הכי מפורסם בעולם הערבי, לו מאות מיליוני מעריצים. הוא שואל אותו, תגיד לי, ירושלים לא מוזכרת בקוראן שלכם אפילו פעם אחת, מה אתם רוצים לגנוב את ירושלים? הוא התחיל לצחוק, הערבי, שהוא היה נמלומד. שמעת, שייך? היה איזה שייך, שייך נאצי שם יושב. הוא צוחק, שמעת, שייך, איזה שטויות. אומר לו, תראה איפה בקוראן כתוב ירושלים. אין אפילו פעם אחת. הוא צחק, צחק, אבל איך אומרים בארץ? צוחק מי שצוחק אחרון. הוא עשה מעצמו בדיחה בכל העולם. ראיתי רעיון, לפני איזה חודשיים מישהו שלח לי רעיון עם אותו מנחה, שהמרעיין הערבי מרעיין את המרעיין. אומר לו, תגיד, מה היה רגע השפל שלך בכל הקריירה? אומר לו שהפרופסור מורדכי קדר אמר לי שירושלים לא מוזכרת פעם אחת בקוראן, ואני גיחקתי עליו בקוראן, ובסוף התברר שהוא צודק. נו. אז בספר שלכם אין מילה אחת על ירושלים, להפך, מה זה אלקוץ? מבחוץ, את הטמאים היו שולחים לשם. מתפללים עם האחוריים לכיוון ירושלים, עם הפנים למכה. מילה אין בכל הקוראן על ירושלים, מה עכשיו פתאום אתם רוצים לגנוב אותה? בירת פלסטין, שטויות, בלבולי מוח. הוא היה עומד באום וקורא להם קטעים, איך כתוב שם שאללה הוציא את היהודים ממצרים והביא אותם לארץ המובטחת. ושהוא אומר להם, אם יש לכם קושייה על הקוראן, תשאלו את היהודים שקיבלו תורה לפניכם שהיא יותר מדויקת. אז מה כתוב בתורה, בתנ"ך, מה כתוב? שירושלים של היהודים, בית המקדש. ואצלכם לא כתוב עליה מילה, אז לפי מי נלך? לפי מה שאמר לכם הנביא שלכם, תאר לך שביביה נותן כזה נאום באום. העולם היה מקבל אלם. תבינו, הם לא יודעים את כל זה. פתאום בשנייה אחת כל העולם שלהם היה מבין את הבלוף. דרך אגב, לאט לאט יותר ויותר מהם מבינים את זה, בגלל שיש היום אינטרנט. עד לפני 20-30 שנה, אף אחד מהם לא חלם אפילו על זה. היום כבר הרבה מהם פתחו את העיניים. למה? כי אי אפשר יותר להצפין את האינפורמציה. כל כבר גלוי וידוע. למה אתם חושבים בחלק מהמקומות שולטים להם על האינטרנט, שלא יהיה להם גישה? פוחדים שלא יעשו להם מאומות. ראיתם במצרים מה קרה מהפייסבוק. 2013 הוציאו את האחים המוסלמים מהחוק, ובירדן ב-2020. למה? הם היו סרטן בתוך מצרים. עשו הפיכה, ראיתם מה עשו למוברק, זה וזה. אחר כך בא המורסי הזה וגמר אותם. זהו זה, הם גמורים. כל העולם הערבי יודעים, איתם לא מתעסקים. חוץ מהראש הממשלה החליט לעשות איתם קואליציה פה. העולם הם מוקצה, ופה הפכו אותם לשולטים במדינה. איך אמר דודי אמסלם בכנסת? זה ראש הממשלה, מנסור עבאס. משפיל את כולכם על הרצפה. ככה היה פה. זה מה שאמרנו, עבדים משלו בנו, פורק אין מידם. עכשיו תשמעו רבותיי. ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. בואו נראה מה הגמרא אומרת לנו. רבי ישעיה, תלמידו של רבי חנינה בן דוסה, היה מתענה 85 תעניות. אמר, כלבים שכתוב בהם, והכלבים עזי נפש, עז פנים לגיהנום, הרי כתוב, חצופים, נופחים, אין להם כבוד. יזכו לומר שירה זו, בואו נשתחווה ונכרע, נברכה לפני השם עושנו. יש את הפרק שירה הזאת שכל חיה נענה אותו מלאך מן השמיים ואמר, ישעיה,
עד מתי אתה מתענה על אותו דבר? 85 ימים אתה צם. מה זה? גזרה היא מלפני הקדוש ברוך הוא. מיום שגילה סודו לחבקוק הנביא, לא גילה דבר זה לשום בריאה שבעולם. אלא, כיוון שאתה תלמידו של חכם גדול, רבי חנינא בן דורסא, שהקדוש ברוך הוא אמר שכל העולם ניזון בשביל חנינא בני, והוא די לו בכף של חרובים בערב שבת. כולם אוכלים בעולם בשפע בזכותו, מהצדיקות שלו, ומה אוכל הוא? חרובים, כמו קרשים עם קצת סוכר. מה זה חרובים? תנסו לאכול חרוב, נראה אתכם מה יקרה לכם. קרשים בקר, זה חרבות. למה קוראים לזה חרובים? כי זה דומה לחרבות. זה עוקץ. פתאום תרגיש עקיצות בקבע. מה יהיה? טוב. אומר, לכך, זקקו לי מן השמיים ושילחוני אליך. הזעיקו אותי מיד לבוא ולספר לך עוד הזה. מהו? כלבים כתיב בהם, בכלבים נאמר, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. הכלבים ביציאת מצרים הצליחו לעשות פעולה שהיא נגד הטבע שלהם. לא נפחו ביציאת מצרים. הכלב טבעו על כל מי שרק מתקרב ונובח. אתם יודעים, בארצות הברית, הכלבים הכי הרבה את מי שונים? את הדברים. מי שמביא מכתבים. עכשיו, רוב הבתים הם בתים פרטיים. אז לכולם, לגויים, יש כלבים, להגנה על הבית. Beware of dog, הם שמים שלט. תיזהר, אם אתה חושב... אפילו אם הוא קשור בשרשרת, מפחיד, פחד, שלא יקרה חבל. המציאו דבר מדהים, שלט, איך שהכלב מתחיל עם זה, צ'יק, לוחץ ככה על הכפתור, הכלב מתעלף לכמה דקות. אני אמרתי, וואו, מה הולך בו? מה מסתבר? השלט הזה, ברגע שאתה לוחץ על הכפתור, הוא שולח צפצוף, צפצוף שקורע את אור הטוף של הכלב. אנחנו לא שומעים כלום. גם התדר של האוזן שלהם עובדת שונה מבעלי חיים. מי שומע את הצפצוף, הכלב הורג אותו באוזניים, מפוצץ לו את המוח. מיד הוא נופל ככה. הוא לא יכול, הוא באלם. עד שהדבר שם את המכתבים והלך, נכנס לאוטו שלו, הוא התאושש. ככה הדברים באים, יש לי הגנה, לוחץ לו האומץ, זהו, לך 20 שניות. נכנס לאוטו ובורח. אבל כלבים קשה להם לשלוט בעצמם. אז אומר לו, יעשות פה שביציאת מצרים לא יחרץ כלב לשונו. ולא עוד, אלא שזכו לעבד אורות מצועתן. איך היו מעבדים אורות? לוקחים צועה של הכלבים, שהתייבשה, נהייתה כמו אפקה, כמו חול. כבר מיובשת, אין לה ריח, אין לה כלום. מיובשת חודשים כבר. פוררים את זה ומעבדים בזה את האורות. לכתוב בהם איזה אורות? קלפים של ספר תורה. קלף הזה של ספר תורה, תראה איזה יקר זה. הקלף שכותבים עליו מזוזה, 50-60 שקל. רק העלות של הקלף, עוד לפני שהסופר התחיל לכתוב. יקר זה, זה תח, שערות, איבדו אותו בסיד, עשו עליו קווים, זה הרבה, הרבה, זה הרבה כסף. עכשיו יש לך סופר 3 שעות לכתוב מזוזה, ואחר כך מתייג עוד איזה 20 דקות, ואחר כך מגיע שבודה גם כאן עוד איזה 10 דקות המזוזה, ואחר כך בדיקת מחשב. קיצור, נהיה סיפור. לא סתם, עכשיו מזוזות זה מאות שקלים כל אחת. הרבה עבודה. בן אדם קונה מרצדס ב$200,000, מזמין מזוזות ב$30. סתם, ניירות. לא פעם ולא פעמיים פתחתי בבתים של מיליונרים באמריקה. אני פתח את המזוזה, חשכו עיניי. סתם, חתכת נייר. לא קלף. ומישהו כתב עם עיפרון שם, הכל עקום, מצ'וקמק. אמרתי לו, השקעת מיליונים של דולרים על הבית הזה, הכל מעוצב עד הפרט האחרון, בסוף אתה קונה מזוזות מאיזה אחד, באיזה בסטה בשוק.
מזוזות זה חיים ומוות. מה אתה קונה מחנות מזוזות? מה אתה נורמלי? מי קונה מחנות תפילין ומזוזות? היי שלום, יש לכם תפילין, הבן שלי יש לו בר מצווה עוד שבועיים. מה יש לכם? הנה תראה, מה הכי זול? הנה זה 100 שקל, זה עשוי מפלסטיק, לא מאור. זה דומה. תן רגע לראות. אתה לוחץ, זה נשבר. סתם, לא אופה כל אחד גדול, סתם שם בפנים עיתון. יא, אוקיי, איציק, מזל טוב, קנינו לך תפילין. היום פרסמו את זה. היום כבר כמה פעמים של... אבל דבר מעניין, יש אנשים ששמו תפילין רק פעם אחת בחיים בשביל התמונות של הבר מצווה. פעם עוד היו רוצים שיהיה אלבום לבר מצווה עם התפילין, היום גם זה לא אכפת להם. כאלה גם לא קונים לילדים שלהם תפילין, בר מצווה זה איזה מסיבה בבריכה עם רקדניות. אני אמרתי לאחד, אני לא מבין, למה אתה מסכים שיהיה פה בר מצווה שבאים במכוניות בשבת, בית כנסת וכזה ביזיון? אומר לי, אין בר מצווה. אמרתי לו, בשביל מה הם בכלל עושים בר מצווה? מה זה בר מצווה? הגיע לגיל מצוות, אבל זה חילוני. הוא לא הולך לשמור מצווה אחת. כבר יש לו קעקועים והגילים בגבה, מה לו ולמצוות? מה המטמטום הזה לעשות בר מצווה לילד חילוני מבית אנטי דת? איזה מצוות? מה זה בר מצווה? תגיד, עכשיו עושים ברית מילה לתינוק. זה טקס דתי. בר מצווה, הילד שלי סוף סוף זכה להיות איש. הוא עומד לשמור מצוות ולקבל עליהם שכר בשמיים כאדם מבוגר. איזה מצוות הוא עומד לשמור? ליצנות! ליצנות! תאר לך מביאים איזה אחד מסכן, שני רגליים שמאליות, לא יודע לברות בכדור. אומרים לו, אתה החלוץ שלנו היום בקבוצה. זה בערך אותה בדיחה. מה אתה עכשיו עושה בר מצווה לילד חילוני? או, תלמד אותו א' ב' של יהדות, לקרוא בכלל. תלמד אותו לקרוא עברית. תפתח לו חומש, נראה איך הוא קורא שורה אחת בחומש. כמה טעויות. אתם מבינים את האבסורד? יש במדינה הזו דברים שהשער סומר. סמרו שערותיי, אומר דוד המלך. סמר מפחדך בשרי, פסוק בתהילים. האיש הכי צדיק בהיסטוריה, השערות שלו עומדות מרוב צמרמורות, מאימת הדין. והליצנים של היום, תדאג, השם אוהב את כולם. יש דברים שהם אבסורדים. למשל, מה החג הכי אהוב על החילונים? חנוכה. מה להם ולחנוכה? חנוכה זה חג שמסמל את ניצחון החרדים המעטים על תרבות יוון. נגד הספורט, נגד היוונים, נגד המתייוונים, נגד השמאלנים, נגד אלה שבגדו בעם ישראל. הבוגדים הכי גדולים בתורה חוגגים חנוכה. ועוד מברכים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. מי זה אבותיך? אתה גוי גמור אתה. אמא שלך גויה, והסבתא שלך גויה, ומזרע עמלק, מה לך ולעם ישראל? הכי קטע מצחיק פה, מישהו שלח לי איזה סרטון, אומר לי, כבוד הרב, זה בדיחה. משחק של מכבי בכדורסל, 5 שחקנים מאמריקה, כולם גויים, והמאמן יווני, אומר לי, זה לא רק גוי, זה גוי יווני, והגוי מדליק נרות חנוכה, ועומדים המנהלים של מכבי עם כיפות נוצה כאלה על הבלורית, ואומרים אמן. כל האמן שלו זה סוכר. נו, לצחוק או לבכות, מה אתם אומרים? עכשיו שאני אומר את זה, במקום להגיד, וואו, איזה טיפשים אנחנו, כמה אנחנו חיים בחושך, הם עוד שונאים אותי על זה. מה אתם שונאים? אני אומר לכם את האמת על עצמכם, מה אתם כועסים? חנוכה יכול לחגוג רק מי שסולד מתרבות יוון. מי ששמח שהיוונים הפסידו וגירשנו אותם פה והחיינו את בית המקדש. אלה השמאלנים רוצים בית מקדש? תארו לכם שמחר יבוא איזה מנהיג חרדי ויגיד, החלטנו לבנות את בית המקדש. אתה יודע מה יקרה פה? 100,000 שמאלנים מתל אביב יעלו לירושלים בתוספת תגבורת של עוד 900,000.
כל מצביעי יאיר, והפסיכופתית ההיא, זאת שמדברת בלשון הפוכה, שכחתי את שמה, והטמבל השלישי והכיפה בגודל של שקל, יעמדו כולם בכניסה לירושלים. להבדיל, השלטים לא יגידו ביבי לך הביתה. מה יהיה כתוב בשלטים? חרדים חשוכים, צער בעלי חיים, לא ניתן לכם לשחוט אף כבש בבית המקדש. זכויות בעלי חיים. אלה חוגגים את חנוכה. מה זה חנוכה? חנוכה זה היוונים רצו להשמיד את בית המקדש. הצליחו החרדים לגרש אותם מפה, וחוגגים את חנוכה. ואלה שרוצים לשרוף את בית המקדש, חוגגים את ניצחון להשמיד את בית המקדש. ובסוף אני טמבל. נכון או לא? הגיוני מה שאני אומר או לא? תן להם פתח. אני אגיד לך, לתת פתח זה מצווה. קרב אנשים, אבל מה? כל עוד לא מהירים על זה כלום, מתי הם השתנו? איך פעם הם יבינו שהם עושים משהו לא בסדר? אתה מבין? למשל, פה במדינה שהתחילו לעשן, לא ידעו שזה הורג. תתפלא. בשנים הראשונות, 10-20 שנה, אנשים חשבו שסיגריות זה בריא. למה? בן אדם יש לו עצירות, מעשן. שירותים, כולם בשירותים היו מעשנים. אתה נכנס לשירותים ציבוריים, נחנק מהשן. כולם עם הסיגריה. למה? האמינו שזה טוב לקיבה. אחרי שגילו שזה גורם למעל 80 מחלות, ביניהם סרטנים הכי קריטיים שיש, וכמה מתים מיליונים בשנה כל שנה מזה. אז התחילו להבין, אבל כבר היה מאוחר. זהו, כבר נהייתי, כולם כבר אלפים מעשנים. אפילו בחורי ישיבות נפלו בזה. אני רוצה להגיד לכם, שאני הייתי כאן בכיתה ח' גיל 13, לפני 40, בבית ספר א' ד' גורדון בבת ים, היה איזה אחד ג'ינג'י, שבגיל 13 הופיע יום אחד לבית הספר, כיתה ח', עם סיגריה ביד. כולם עמדו דום, עמומים, אף אחד לא יכל לצייץ. עמומים, מורים, התלמידים, כולם היו, תוך שבוע כל בת ים, והעיר בת ים רעדה וחרדה. אבא שלי עליו השלום מיד שמע על זה, זה היה שיחת העיר. אומר לי, תיזהר לא להתקרב לעבריין הזה, אני מזהיר אותך. אם הוא בא לכדורגל, תן לו שישחק, תברח. מורים רעדו ממנו. הוא היה מגיע, יש משחק? כן, בוא שחק במקומי. כולם רוצים לברוח. לא היה אחד בבת ים שלא ידע שזה הפושע הכי גדול בתולדות העיר. למה הוא מעיז בגיל 13 להדליק סיגריה? עכשיו תבינו מה קרה פה לחילונים ב-40 שנה. אם היום ילד בכיתה ח' ידליק סיגריה, מישהו יגיד שהוא פושע? אחי, יש לך בשבילי אחת? תדליק לי. עם אבא שלו הוא מעשן, ביחד בסלון. תדליק לי סיגריה, אבא. למה כזה? בוא, יש לי בשבילך גרס. מדיקל, המציאו מילה. מדיקל גרס. פתאום כולם נהיו חולים. מדיקל. אני, פעם הזמינו אותי לדנבר, קולורדו. לסמינר, לשבתון. זה שירח אותי, אומר לי, כבוד הרב, המדינה פה בפריחה אדירה. נדלן שילש את עצמו. מיליון אמריקאים עברו מארצות הברית לדנבר, קולורדו בשנה. מה זה? מיליון מסעיות נוסעות לדנבר, קולורדו עם רהיטים, לסחור דירות ולקנות בתים. כל הנדלן שילש את עצמו תוך שנה. אמרתי לו, מה קרה פה? מה נוצר פה? מה? הוא אומר לי, הוציאו פה חוק שאפשר לעשן גרס ברחוב. איזה עלובים. בשביל זה מוכנים לקחת, למכור את הבית, להעמיס ספות, מזנונים, לנסוע 12, 14, 17 שעות במסעית, לסדר מחדש, כל העוגמת נפש הזאת, בשביל שיוכל ללכת ברחוב. חלק מהם יהודים. לא, לא בושה, תגידו אתם. גם פה אותו דבר. באו אליי אנשים בדרשות. אני מסתכל על המרוקאי בן 60, מדבר איתי, הריח של הגרס נכנס לי באף.
מה זה, גם הוא מה שאני רץ? אז אמרתי, אז המציאו לזה מילה. חולה, לא חולה, אני אומר לך שזה דופק את המוח. דופק את כל התאים של המוח. זה גורם לאנשים לנירוונה, ואז לקיצוניות ולעצבים. זה הורס את הבלנס, את האיזון הנפשי. אפילו רופאים אמרו לי את זה. אמרו לי, הכל בלוף, זה גומר על הבן אדם. אני, היה לי תלמידים שהיו בעבר בהודו, וחזרו בתשובה ובאו לישיבה. הייתי מיד בשיעור גמרא יודע מי שן גרס בהודו ומי לא. אמרתי לו, אתה ישנת הרבה, נכון? בגואה. אמר לי, כל היום הייתי מסטול בחוף. לא רואים, לא יכול להתרכז 20 שניות בגמרא. המוח גמור. גמור. אין לזה חוכמות. תעשן, תהיה בנירוונה, נדפק לך המוח, תגיע לשמיים, תשלם על כל יום ויום. כי יש איסור בתורה ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. נשמרחו עתיד לדרוש כל אדם ואדם על פעולות שהוא עשה, שמידו לו את הבריאות. גם צריכים להשמין, נכון שזו מלחמה קשה מאוד, אבל חייבים מאוד להיזהר וצריכים לשמור על השיניים ועל ההיגיינה של החניכיים, ולא שלא יהיה לך ראש שומני ומלא קסקסים וריחות, ולא לאכול שום ובצל ואמבה וחילבה בכל מקום. תאכל בבית שאתה לבד, בתנאי שאתה רווק. חילבה זה מתכון לגירושין, כמה אמבה. יש אנשים, אפילו חרדים, הם לא לימדו אותם על היגיינה. סקר עכשיו שהחרדים הם אנשים הכי מאושרים במדינה. לך תראה בבני ברק איך הם גרים, דירות פשוט. הכל בלי שום שכלולים, והם הכי מאושרים במדינה. אבל יש ביניהם כאלה שהם כאלה צדיקים, שבאמת לא מעניין אותם בכלל העולם הזה. כלום. לא אכפת להם שיש פה קטם בתקרה ושבור הפאנל והכיסא מתנדנד. לא מזיז להם. שהאוטו כולו מצ'וקמג, קיבל מכה מימי ומשמאל. אין בכלל הרהור אפילו ללכת לתקן את הפח. מה זה כערף עין, חזל אומרים. אבל אבלים, הכל דמיונות. אנחנו משקיעים רק בתורה, בתיקון המידו. אבל מה? אני כמה פעמים באתי, דיברתי רציניים. אני אפס לי אדם, באמת, בלי להשתחזק. אני אומר לכם, בלי להיות, לשחק אותה ענב עכשיו. אני אפס לי אדם. שלמדו, גמרו שס, פרוסקים, גמרו מה שאתה רק רוצה. היו באים, והיית רואה שיש להם ריח מהשיניים, מהחניכיים, אחר כך בא, אומר לך, תשמע, כבוד הרב, אתה יכול לעזור לי, יש לי בעיות בשלום בית. היה לי מקרה כזה. זה מקרה ישראלי שחזר בתשובה, והוא בא אליו להיות בשלום בית. אמרתי לו, אני אגיד לך עכשיו מה לעשות, תראה איך הכל נפטר. אומר מה, אמרתי לו, לך מהר לרופא שיניים, תגיד לו שיש לך בעיה בחניכיים, שיטפל לך בחניכיים. אומר, איזה בעיה שלי? אמרתי לו, אל תדאג. תלך לרופא, תגיד לו שאני שלחתי אותך. למה? הוא מדבר איתי ואני כמעט מתעלף מהריח שיוצא לו מהחניכיים. חשבתי איזה מסכנה אשתו. מסכנה אשתו. אמרתי, איך היא יכולה לחיות עם אדם כזה? הוא לא שומר על עצמו, יוצא ממנו ריחות. הוא בן אדם טוב. בסוף הוא בא אומר לי, אתה לא תאמין, צדקת. הרופא אמר לי שאני הזנחתי את החניכיים שנים, ועכשיו צריכים לעשות ניתוח ולהוריד אותם, ואל תשאל איזה סיפור. חלפה איזו תקופה, אני ראיתי אותו, שום ריח לא יצא ממנו. אמרתי לו, תגיד, איך השלום בית? אומר, השתבח שמו, הכל הלך. אני אתן לכם עוד דוגמה. פעם הייתי, אמרו לי, אתה יכול לתת שיעור במדרשייה? איזה מדרשייה? אמרתי, כן. באתי לשם, בסוף הדרשה באה לי בחורה, מינימום 200 קילו, לפחות, מאוד מאוד כבדה במשקל. אומרת לי, כבוד הרב, אתה יכול לתת לי ברכה לשידוך? אני לא יכול להיות צבוע, אני לא יכול, אני לא ישן טוב עם זה. אמרתי, איך אני אעזור לבחורה הזאת? לשחק אותה, כן, כן, מי שברך, יהיה לך זיווג טוב וללכת. זה לא פתרון. תורה אומרת, לא תעמוד על דם רעך, אתה צריך לתת לבן אדם עצה שתציל לו את החיים. אבל זה בושה, לא נעים. האדם ייפגע ממך. ואז אני שוקל בדעתי. מה עדיף, שהיא תסנה אותי, אבל אולי אני אציל את החיים?
אני חושב לעצמי, טוב, מה אכפת לי אם היא תשנא אותי? אני עכשיו נתתי פה דרשה ואני הולך, מה אכפת לי מעצמי? אבל אולי ההצעה שאני אתן לה יציל לה את החיים. אמרתי, אני חייב להגיד לה. אמרתי לה, תראי, אני אגיד לך, בדור הזה באים אליי בחורים, אף אחד לא רוצה אפילו לצאת לפגישה עם אישה שהיא מאוד כבדה במשקל. אין מה לעשות. פעם זה היה במודה. היום אף אחד לא רוצה. אני נותן לך עצה. מה? תעשי את הניתוח הזה שעושים. תוך 6 חודשים את תורידי 100 קילו והכל יהיה בסדר. אתה חושב? אמרתי, בטוח. ומה? זה יציל לך את כל החיים. תתחתני ויהיה לך ילדים ואז תביני. שמעו טוב. אמרת לי, בסדר. וזהו. שכחתי ממנה. חלפו איזה כמה שנים, אני הולך ברחוב בקווינס, מכיר את ניו יורק, הורה באה לי מולי, כבוד הרב, כבוד הרב, השם ירחם, מסתבל. עושה לי ככה ברחוב, מה זה פה? שלום, כבוד הרב, מה נשמע? טוב, ברוך השם, שלום, מה נשמע? מדבר שתיים, פתאום היא קלטה שאני לא מכיר אותה. מה, אתה לא מזהה אותי, אה? אני זוכר, אבל לא זוכר מאיפה. אומרת לי, אני זאת שאמרת לי במדרשייה לעשות את הניתוח. כמעט התעלפתי. בדיוק מה שאמרתי לה קרה. אומרת לי, התחתנתי ויש לי כבר 3 ילדים, ואני מאושרת, אני חייבת לך את החיים שלי. נהייתה מסתבל הבחורה הזאת. ואם אני לא... כנראה שהיא הייתה נפטרת רווקה מן העולם. ויכול להיות שאני הייתי נותן על זה את הדין. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא היה אומר לי, הדם שלה עליך. אנחנו הרבנים או אנשי ציבור, הרבה פעמים פוחדים להגיד לבן אדם את האמת בפנים. לא יודעים איך הוא יגיב. אבל זה בגלל שאנחנו לא מספיק צדיקים. מי שצדיק באמת אכפת לו מהשני, לא אכפת לו מעצמו. אז מה אכפת לי? שייתן לי סתירה. שייתן לי סתירה. מה אכפת לי? שיסנה אותי, שיקלל אותי. מה אכפת לי? אני צריך עכשיו להגיד לו את האמת. יסנה, יסנה. נכון או לא? בואו רק נסיים את העניין. אז משתמשים בצואה המיובשת שלהם לעבד אורות וכותבים בהם ספרי תורה, תפילין וכו'. באמת, עכשיו השאלה שלי היא כזאת. דברי המדרש הם קצת תמויים. איזה סוד יש בזה? מה יש בזה? הכלבים יגידו שירה, בואו נשתחווה ונכרע, נברכה לפני השם עושנו. על זה צריך לצום 85 תעניות? והמלאך מה עונה לו? פסוק שכל ילד יודע. ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. זה הסוד הגדול. כל ילד בכיתה א' יודע את זה. שפעם בשנה נותנים לכלבים וזה על זה שהם לא נפחו במצרים. התשובה היא רבותיי, הצפרדעים במכת צפרדע קפצו לאש במסירות נפש. מה הם קיבלו על זה? מה הם קיבלו על זה? יצאו מהאש וחזרו לחיים. והכלבים שתקו וכלום, זהו, לא קפצו לאש. מה יותר קשה, לשרף באש עבור הקדוש ברוך הוא, או לשתוק? הכלבים שתקו וקיבלו שכר מופלג, ספרי תורה היו כותבים, ותורה היה לכלב חלק. בזכות היצירה שלו, איבדו אורות של ספרי תורה ותפילים ומזוזות, זה לא צחוק. זכו אלה הבהמה הכי טמאה, החיה הכי טמאה שיש בטבע, שכל ספר תורה שהיה בזמנם, היה להם בו זכות. והצפרדעים מה קיבלו? כלום. אבל גם הקיבה שלהם התברכה, שמהצורה שלהם אי אפשר לעשות כלום, רק הכלבים. אבל השאלה, מה קרה? אתם יודעים, יש קפה שעולה $10,000 לקילו. למה? זה גרגירי קפה שהקופים בולעים, זה מושרה בקיבה שלהם עם המיצי קיבה שלהם, בולטים את זה בצואה שלם. הם לא תוכנים את זה, הקיבה לא תוכנת. מיד זה יוצא אחרי כמה שעות, לוקחים את זה, שוטפים, מעבדים, תוכנים, ואומרים שזה קפה הכי טעים בעולם. זה קשה?
ואם זה כשר, את מכירה ישראלי שישתה מהקפה הזה? אז מה אכפת לנו אם זה כשר או לא? איי, איי. אני הייתי באיזה מקום, אומרים לי, כבוד הרב, אנחנו רוצים לתת לך מנה מיוחדת, יש בזה זהב 24 קראט. תדע, הם לא מעוניין. אומרים, למה? אתה יודע, זה שווה $1,000 הצלחת. תאכלו את זה אתם יחד עם האישה שלכם. מה אני רוצה לאכול זהב? מה אני יועיל לי לאכול זהב מותח בצלחת? רושם, אנחנו כאלה עשירים, שורפים זהב, זורקים את זה בצלחת ואוכלים. לא טמטום. פעם איזה אחד בא אליי, אומר לי, כבודה, אני רוצה לתת לך מתנה. פתח לי ארון, היה שם איזה 30 בקבוקי יין שוכבים ככה. מוציא לי בקבוק, אומר לי, הנה, קח מתנה. אני חושב, זה היה לפני פורים. אמרתי לו, תודה. אומר לי, אבל תשתה אותו באירוע מיוחד, זה כל בקבוק עלה לי $1,000. מיד אמרתי לו, כך, כך, אני לא מבין ביינות. יין של $12 בשבילי אותו דבר. לא חבל לשרוף על $1,000. יש כאלה, אתם מכירים את הפוזות שלהם עם הקוס? כל הפוזות שלהם. יש, אני פעם הייתי במיאמי, מעניין, אני נוסע לשם עוד שבועיים עוד פעם, לאותו מקום. עכשיו, בסוף הדרשה של יום שישי בלילה, אני צועד עם איזה 20 בחורים מהדרשה, לכיוון המקום שאני צריך לישון שם. היה שם איזה אחד בוחרי עם קוקו, היום כבר צדיק, הוריד את הקוקו וחזר בתשובה, אבל אז עוד היה לו קוקו. אנחנו עכשיו עוברים, אני רואה מסעדה, לא לשכוח, זה פלורידה, זה שבת, אתה, business as usual, הגויים. אני רואה 20 רולס רויסים, חלק מהם לימוזינה, אותו מאוד יקר, אפילו באמריקה. רולס רויסים עומדים שם, כולם עומדים ככה עם נהגים. אני שואל אותם, מה זה המקום הזה? בוחר אחד אומר לי, או, המקום הזה זה מסעדה של כל השחקנים. אומר לי, אתה רוצה לשמוע סיפור? אני אומר לו, נו. אומר, פעם מציעו לי איזה בחורה לפגישה, לדייט. אז אמרתי, טוב, אני אקח אותה, אני ידעתי שיש פה מסעדה. לא ידעתי איזה מסעדה זאת. לא הייתי דתי. אז נכנסתי למסעדה עם הבחורה, מביאים לנו תפריט. אומרת לי הבחורה, אולי נשתה איזה בקבוק יין. נזמין בקבוק יין. אז היא אומרת למלצרית, את יכולה להביא את התפריט של הינות? מביאים לנו איזה נייר, ככה אני מסתכל, אני רואה, מה? בקבוק הכי זול, $20,000. הכי זול! היו גם יותר יקרים. אומרת, הלב שלי התחיל לעבוד על 200. מה אני עכשיו יעשה אם היא תזמין בקבוק של $20,000? אני צריך משכנתה על זה. למשכן את הבית. ועוד לבוחרי. בוחרים נדיבים גדולים. אז הבוחרים הם אחלה נדיבים, אחלה אנשים. בקיצור, אז הוא אומר, מזלי, לפני שאני מתעלף, הבחורה אומרת לי, נראה לי, באנו למקום הלא נכון. אמרתי לה, כן, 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 מהר, מהר, בואי נברח. עזבו שם הכל וברחו. אומר, הייתי יוצא משם $30,000-$40,000 חשבון, ובסוף במילא לא יצא לי איתה כלום. מילא הייתה נהיית אשתו, נו, לפחות היה שווה, השקעת. אבל בסוף, $30,000, והיא מבלעת ואוכל, אפשר עוד בקבוק? ואתם חושבים, תגידו, אני אשאל לכם שאלה. עכשיו נגיד, אם היה קורה לך כזה דבר, יש אנשים, היו אומרים, היי, זה לא בשבילי, אני פועל, אני מה? אני נהג. אני לא יכול לשלם $20,000 בקבוק, זה לא שייך. באנו לפה בטעות, קומי. מה את מזמינה לי עכשיו בקבוק? אבל יש כאלה מהבושה לא הם מדברים כלום. כי בושה זה הדבר הכי כואב בחיים. אתה רואה שלפעמים יש קונפליקט בין קמצנות לבושה? תשים לב, יש אנשים שהבושה היא יותר כואבת להם מאיבוד ממון. ויש אנשים שהם כאלה קמצנים שהאיבוד ממון כואב להם יותר מהבושה. אבל מי שהבושה יותר כואבת לו, הוא מסוגל להפסיד $50,000, העיקר לא להגיד כלום. ולפקוט על זה שנתיים אחר כך. כי הוא לא עומד בניסיון של הבושה. והעולם הבא כולו בושה לאלפי שנה. תחשבו איזה כאב רוחני, זה בושה. נתתי על זה משל. ראיתם פעם שאתם מתאגרפים? מיסטר וויליאמס נגד מיסטר ג'קסון.
שניהם בריונים, הרי אדם, ככה עם הקפיצות שלהם. Ladies and gentlemen, Mr. Williams בפינה הימנית, Mr. Jackson בפינה השמאלית, heavyweight champion of the world, 50 knockout. ככה עושה לכולם, וכולם צועקים, כל עצמאי דם, באים לקרב וגרום, משלמים 10,000 דולר לכרטיס, לשבת מקדימה, פלוף של האמריקאים. טוב, עכשיו מרביצים אחד לשני, וויליאמס, בום, ג'קסון מחזיר שניים, וויליאמס נותן לו עוד שניים, ככה מתנדנדים שניהם, שיניים עפות לכל הכיוונים, העיניים מתנפחות, בסוף אחד נפל. עכשיו נגיד שג'קסון נפל, אחרי שג'קסון נפל, שומעים 10,000 צמאי דם צועקים, הוא שומע את השאגה של האויבים שלו, מה הוא עושה דבר ראשון? עוד שנייה הוא עומד למות בבית חולים מזעזוע המוח. דבר ראשון הוא תופס את החבלים ושארית כוחותיו עומד על הרגליים ומנפנף לקהל. ואז כולם מוחאים לו כפיים. מה? I'm still standing. עוד שעה בבית חולים מיסטר ג'קסון נפטר אחרי הקרב מזעזוע המוח חמור. אז למה קמת טיפש? תן לרופאים לבוא לקבע לך את הראש, את העמוד השדרה, שימו לך קרח, לא יודע מה. תנו לך אולי איזה עירוי דם. משהו! מה אתה קם? זה הרי כולם יודעים שבזמן כזה לקום זה הדבר הכי מסוכן שיש. מאשר לקבל את הדקה בושה הזאת. אני חייב למנוע את זה בכל מצב. אני פעם הלכתי לגני התערוכה שהייתי בן 17, בחופש הגדול. יש את זה עדיין? קיר המוות, מביאים איזה גוי עם אופנוע, היה קיר 180, עיגול כזה, קיר ככה, והוא נוסע על הצד. מרוב המהירות הוא לא נופל, וכולם עומדים ככה ומסתכלים לבור, איך הוא נוסע, עושה איזה 20 סיבובים, ומשלמים על זה עוד כסף. אבל מה נעשה שהיה לו פתאום נזילה מהאופנוע, נזל שמן, ובאחד הסיבובים הגלגל האחורי חליק, והבן אדם עף לצד השני, בום, נדבק לקיר, הוא עם האופנוע שלו, קיבל כזו מכה מהקיר, אני אומר לכם איזה רעש היה, עוד עם הכסדה, בום, נזרק לקיר, כאילו זרקו אותו מקומה 100. נפל הבן אדם, הייתי בטוח, הוא מת, זהו. לא עברה שנייה, הוא קם, עושה ככה, אתה רואה איך הוא מת מכאבים, אבל הוא עושה ככה. למה? לא יכול לסבול את הבושה. פעם אני ראיתי אצלנו אחד בישיבה, אמצע היום, חליפה ועניבה. ממתי בחור ישיבה שם עניבה באמצע היום? היה 4-5 אחרי צהריים, אמרתי, מעניין למה זה לבש עניבה. באתי אליו, מה? אומר לי, אני נוסע לברוקלין לשידוך. אמרתי לו, תגיד, יש לך כסף? אומר, כן. אתה בטוח? כן, הרב נתן לי 100 דולר. אמרתי לו, ככה זה עובד, מי שהולך לשידוך הוא בא לרב והרב נותן לו, אומר, יש ברירה, אני כל היום יושב לומד, אני לא עובד. אז אני צריך שידוך, אז הרב נתן לי. אמרתי לו, ואיך הרגשת שהרב נתן לך את הכסף? אומר, האמת, זיפט. לא ידעתי איפה להתחבות מהבושה. מה אני אעשה? אני צריך לחתן, אני קשה לי לבד. אמרתי לו, תגיד, אם אני הייתי מביא מכונה לישיבה, יש לה שתי זרועות, עם חור כזה, אתה מכניס את הראש, נסגרים עליך שני הזרועות שלא תברח, והזרוע השלישית עם כפפה ככה של אגרוף, בום! מכניס לך פה אגרוף במצח, מפיל אותך על הרצפה, ונופל לך ככה שטר של 100 דולר על האגרוף שקיבלת. בפעם הבאה שהיית צריך לצאת לפגישה, למי היית הולך בשביל לקבל 100 דולר? לרב? או למכונה שלי? אומר, בטח למכונה. אמרתי לו, אני עכשיו הוכחתי לך מה שחזל אומרים, שהבושה רוחני והוא יותר כואב מעונש פיזי. אתם יודעים כמה אנשים התאבדו פה במדינה בגלל שהעיתונאים השמאלנים, צמאי אדם, עמדו לפרסם עליהם כתבה? מה הם לא עשו? הם התחננו שלא יוציאו את הכתבה הזאת. אל תעשו לי את זה, אני לא אוכל להסתכל על הילדים שלי יותר. מה יצא לכם מזה? די, לא הסכימו. אני אשלם לכם, מה שתרצו, תגיד, 50,000, 100,000, אל תפרסם, לא. והוא התאבד.
ומישהו מהם עשה חשבון נפש? כנראה שלא. כנראה שלא. היה מקרה שהבן אדם התאבד יום לפני, ועדיין פרסמו את הכתבה. אין להם דין, אין להם דיין, אין להם יראת שמיים. זה מה שאמר אברהם אבינו, אין יראת אלוקים במקום הזה. הרגוני. שנייה הרגו אותי. ממש, רבותיי, רק בואו נסיים את זה ונסיים להיום. אז הצפרדים לא קיבלו כלום, קפצו לאש, קיבלו קינים. והכלבים לא נפחו, קיבלו אחלה של דבר. אז מה קרה פה? התשובה, רבותיי, לפעמים יותר קל להיכנס לאש מאשר לשתוק. לפעמים יש מחלוקות, בית כנסת, בשכונה, ועד הבניין, חברים, בני דודים, חבר'ה, מה לא, אפילו בישיבה לפעמים. מתחיל שניים רבים וכולם עכשיו תופסים צד. נהיה מפלגות. ואדם אחד שותק, לא מדבר. מה אתה אומר? מי אתה? אני לא מתערב. תגיד משהו. לשמוע את דעתך, לא מדבר. זה יותר קשה מלקפוץ לאש. והראיה, ובזה סיימנו להיום, הראיה זה לוט. אם שואלים אתכם מה הראיה, הנה אני אומר לכם את הראיה מחז"ל. מביא רב דסלר. רב דסלר כותב בספרו מכתב מאליהו, לוט עשה בכל החיים שלו שתי מצוות רציניות. אחד, שהוא בא עם אברהם, הרי הוא בא עם אברהם לשמור על הרכוש שלו, על הירושה, לאברהם אין ילדים, והוא האחיין. אם אברהם נפטר, הוא לוט נהיה במקום מיליארדר. אלפי גמלים וסוסים וחמורים וכבשים ומשרתים. אברהם עשיר, הכי עשיר שיש. ואין לו ילד. עכשיו, אם אברהם ייפטר ואני לא יהיה שם, כולם יבזזו את הכל. אני חייב להגן על העתיד שלי. אין ברירה. חייב להידבק בדוד ולקוות שהוא ייפטר מן העולם כדי שאני אזכה בירושה. זה לוט. אז לוט יצא עם אברהם למסע. אחרי כמה זמן מגיעים למצרים, אברהם אומר לשרה, תגידי שאת אחותי. למה? אפילו הרוצחים פה, הם לא ילכו עם אישה נשואה. אין מציאות כזאת. תבוא למחבל חמאס. רוצח אנשים, שם פצצות, הורג ילדים. תגיד לו, הנה אישה פטמה נשואה, לך איתה. מה? רק על זה שאמרת, גם אותך הוא מפוצץ. הוא יסכים? לא מאמין שכן. אז אברהם אומר, פה אף אחד לא ילך עם אישה נשואה. לכן מה הפתרון? יהרגו אותי כדי שתהיה אלמנה. להרוג אין להם בעיה, זה בגנים שלהם. ידיים ידי עשיו, ישמעאל פרא אדם, זה התורה אומרת. שנייה הורגים אותך. אלא מה היא? אברהם אומר לה, תגיד לי שאת אחותי. עכשיו לוט עומד שמה. כל מה שהוא היה צריך לעשות כדי להפך למיליארדר, זה להגיד שתי מילים. שתי, משפט אחד. דוד, התבלבלת. אשתך התכוונת, לא אחותך. אז פרעה היה אומר, מה? שיקרתם למלך? איך ייתכן ששיקרתם למלך? אתם שומעים? איך ייתכן ששיקרתם למלך? ומיד היום מוצאים את אברהם להורג. אדרבה, זה היה סיבה לקחת את אשתו, שהייתה האישה הכי יפה בעולם. שתגעו מהיופי שלה. אז ממילא אברהם היה נהרג, שרה הייתה נלקחת לבית פרעה, ולוט היה נהיה מיליארדר, ולא רק זה, גם היה מקבל מהמלך עוד כבוד. אתה יקיר האומה. בזכותך קיבלתי את האישה הכי יפה בעולם. כל בעיה שיש לך, עליי. עכשיו, לוט היה גרידי, תאב בצע, חמדן, רודף ממון. הוא עומד שם ולדבר. מילה אחת שלי ואני נהיה מיליארדר. מה, יהרגו את הדוד, אז מה? דוד הצדיק, הפנאט החרדי הזה. מה קרה? אני אגיד עליו קדישים. יעשה לעילוי נשמתו. דוד אברהם, אל תדאג. אני אדאג לנשמתך בעולם הבא. אבל מה? הוא שתק. זה מעשה אחד. מעשה שני, באים מלאכים לסדום, להשמיד את סדום.
מיליוני סוטים שצועדים ערומים במצעדים, גנבים, מה לא היה שם? חמש ערים של רוצחים וסוטים וכל מה שאתה רק רוצה. סדום ועמורה. עד היום פה בבית משפט חילוני, מי שנגע בבחורה בלי רשות, או שעושה מגורת, קוראים לזה, מעשה סדום. למרות שחלק מהסוטים אפילו לא יודעים מה פירוש הביטוי, כי לא פתחו תורה. תגיד לו, כבוד השופט, אתה ישמת עכשיו את הבן אדם במעשה סדום. אתה יכול להסביר לי מה פירוש? וואלה, לא חשבתי על זה. לך לגוגל, הם יגידו לך. הוא לא יודע, הוא בחיים לא פתח גמרא, בחיים לא פתח ספר. הוא לומד דברים של גויים, משפטים של טורקים ועותומנים ובריטים ואמריקאים. תורה הוא לא לומד, אז הוא לא יודע מה זה מעשה סדום. הוא לא השם מסכן. אז עכשיו, הקדוש ברוך הוא שולח מלאכים לשרוף את כל הרשעים, להשמיד אותם, לנקות אותם מן העולם. זה פרשה שלמה על זה. הם מגיעים לבית של לוט, באים אנשי סדום לאנוס אותם. תוציא לנו את האנשים האלה ונדעה אותם. רש"י מה כותב? רצו לאנוס אותם. זה היה בסן פרנסיסקו. לוט אומר, קחו את הבנות שלי. מה אתם צריכים את האורחים? זה גברים. לא, לא, אנחנו לא מעוניינים בגברים. אנחנו תל אביבים. תוציא לנו אותם. קחו את הבנות שלי, את הבנות שלך תיתן למי. טוב, קחו אותי. מה זה קחו אותי? קחו אותי, אתם יודעים מה הולכים לעשות לו. לא, תביא לנו מלאכים. עכשיו, הם לא יודעים שזה מלאכים. הם התחילו לסנבר אותם, פיקו אותם בסנברים, ואחרי זה השמידו את כל שסדום, ורק הוא ניצל עם שני בנותיו. חתני מתו, אשתו מתה. נהפכה לנציב מלח. עכשיו תגידו לי אתם, איזה בן אדם נורמלי הגיעו אליו עכשיו אורחים לבית, נותן להם איזה מרק לאכול, מקלחת, יושבים בשולחן, מגיעים פתאום קבוצה של מחבלי חמאס. תביא אותם. לא, לא, קחו את הבנות שלי. מה לך ולהם? חבר'ה, אני מצטער, לא ידעתי שאתם מבוקשים. צאו החוצה, לפני שיהרגו אותי ואת הבנות שלי. אני באתי לארח אתכם, אבל אני לא ידעתי שרוצים עכשיו לרצוח אתכם ולאנוס אתכם. מהר, מהר, תצאו לפני שיהרגו גם אותי, נכון או לא? קחו את הבנות שלי. מה? אתה שפוי? תראו מה זה הכנסת אורחים. אני מוכן למות על המצווה הזאת. קחו אותי, תחתכו אותי לחתיכות, אל תיגעו באורחים שלי. הם אורחים שלי פה בבית, אל תיגעו בהם. הם לא מסכימים. עכשיו שואלים, לוט זכה שהמשיח בא ממנו. על איזה משתי המצוות הוא זכה, אומרים חז"ל. על מה? על השתיקה. על הדקה הזאת של השתיקה. זה שמוכן למות, לא קיבל על זה כמעט כלום. זה שמוכן לתת את הבנות שלו קורבן, כמעט ולא קיבל על זה כלום. על מה הוא קיבל את המלכות של מלך המשיח? על הדקה שהוא שתק. עכשיו אני שואל אתכם, מה יותר מצווה גדולה? כולם יגידו, מוכן למות עבור המצווה. מה זה שתק? בהגדיל, שתק. התשובה היא, כיוון שהוא התחנך בבית של אברהם אבינו על הכנסת אורחים, אוסרים נפש, זה בגנים שלו. זה כמו שתגיד לבוכרי, שמישהו יבוא אליו הביתה והוא לא יגיש